ערב טוב לכולם. אנחנו בהרצאה האחרונה של המסע שלי פה באנטוורפן בבלגיה. עכשיו היה לנו שיעור מאוד מאוד טוב. באו המון נשים פה, היה מלא לגמרי שם. ואני חושב שהשיעור הזה ישפיע על הרבה נשים פה בכמה עניינים שדיברנו עליהם. עכשיו אנחנו בצד של הגברים וצריכים לדבר גם על הדברים שהגברים צריכים לשמוע. מה שאנשים היו צריכות לשמוע הם כבר שמעו. גבר שהוא בעל תשובה או חרדי מלידה, שומר מצוות, בוא נקרא לזה ככה, שומר מצוות, לעולם לא יכול להתקדם בשמירת המצוות, בעבודת השם, לעולם הוא לא יכול להתקדם, אלא אם כן הוא מקושר לתורה כל הזמן. לא יום כן יום לא, שבוע כן שבוע לא, כל הזמן. איך אפשר להיות מחובר לתורה כל הזמן? לכאורה יש עבודה, יש ארוחות, מקלחת ושירותים, נסיעות פה ושם, חתונה, זה, כל, יש דברים, מה זה? כשאני אומר כל הזמן, הכוונה, עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. זאת אומרת, קודם כל, אני בעולם הזה בשביל ללמוד תורה. תורה לומדים לא רק בישיבה. תורה לומדים בתחנת אוטובוס, תורה לומדים בטראפיק, תורה לומדים במכונית באיזה דיסק טוב, תורה לומדים בתור לרופא, תורה לומדים בחתונה. באת לחתונה, תמיד יש שעה בזבוז עד שמתחילה החופה. אתה יכול לגמור איזה 20 משניות בשעה הזאת. צ'יק צ'אק, מה, משנה פירוש, משנה פירוש, או הלכות. אתה צריך לחיות עם סדר, שכל החיים שלך הם תורה. עכשיו יש דברים לעשות, לפעמים בן אדם חולה, צריך לקחת את הילד, קניות לשבת, יש דברים, מה לעשות. הרב עובדיה מספר שבסוכות הוא היה לוקח את הילדים איתו, כדי להקל לה לשתוק קצת בבית, שתתכונן. אבל היה לוקח אותם, כל הזדמנות שהיה, הולך לפה, תוך כדי, בין הקניות לזה, הוא היה ממשיך עדיין ללמוד. ואני עכשיו אין ברירה, אני צריך ללכת לקניות, אני עכשיו צריך תקוע עם הילדים, אין ברירה, אני לא יכול ללמוד בעיון. אבל תמיד אפשר ללמוד. מי שמקושר כל הזמן לתורה, הוא מרוויח שני דברים. א', הוא יוצא מתוך הקטגוריה של אין עם הארץ חסיד. אין עם הארץ חסיד. מי שהוא עם הארץ, הוא לא יכול בחיים להיות חסיד. חסיד זה מדרגה מעל צדיק. הרמח"ל מבאר מה זה מידת החסידות האמיתית. לא כמו שהיום בעולם שאומרים חסיד, חושבים יהודי עם זקן, פאות, שטריימל ובדרך כלל משקפיים. זה לא נקרא חסיד. זה היום קוראים לזה חסיד. חסיד יכול להיות עם לבוש קצת שונה, יכול לראות קצת שונה, אולי גם בלי פאות, אבל חסיד הכוונה הוא במידת חסידות, מעל למה שצריך. יש את מה שצריך, מה החיוב, אבל אצלו אין כזה דבר להתפשר במה שצריך. אצלו זה תמיד חומרה הכי גדולה, אצלו זה תמיד עניינים קבליים, הוא לא מסתפק ברק מה שחייבים. זאת אומרת, הוא לפנים משורת הדין, הרמח"ל מבאר מה זה מידת החסידות האמיתית. אני לא באתי לכאן לדבר עם אף אחד מכם להיות חסידים. אני מחובר לקרקע עם שני הרגליים. אני אומר, הלוואי שנזכה להיות צדיקים, ועם זה דיינו. אני לא מדבר איתכם על כל מיני סגולות ועל כל מיני עניינים של הבעל שם טוב ושל האריה הקדוש, של הבן נשחי ושל חז"ל. לא מדבר איתכם על שום אקסטרה, כלום תוספות. רק על עיקר הדין ומה שחייבים לעשות. שלא תחשבו שאני מדבר איתכם ברמה של להחמיר. רק מה שמינימום, המינימום, המינימום, כשאדם יגיע לשמיים הוא לא יתבייש ביום הדין. שיגידו לו, איך שמרת שבת? עשיתי כל מה שהייתי חייב. יפה. איך היית בצדקה? מה שהייתי חייב נתתי. יכולתי לתת פי שלוש, בסדר. אבל מה שהייתי חייב עשיתי.
תפילה, איך היית בתפילה? התפללתי במניין שלוש פעמים, בכוונה, לא עשיתי כוונות הרשש, מצטער, בסדר. לא הלכתי למקווה לפני כל תפילה, מצטער, בסדר. אני לא ברמות האלה, אבל לפחות התפללתי שלוש פעמים במניין, בכוונה, בכיתי ביום כיפור, גם דיינו, גם זה טוב. הבעיה שלנו שאנחנו רחוקים מהמינימום, רחוקים מאוד מהמינימום. לפעמים בן אדם משקיע הרבה אנרגיה בחומרות יתרות, ובדברים של חובה גמורה הוא מתעלם. יוצא לפעמים מצב אבסורדי, שבן אדם מסוים שנוהג בדברים מסוימים במידת חסידות, חוטא בדברים של ילד בכיתה א', דברים מינימליים. לכן בוא נעשה קצת סדר, איך בן אדם חי כאן בעיר הקודש, אנטוורפן, יש כאן אלפי, ברוך השם, שומרי מצוות. זה לא דבר של מה בכך, כמה כבר מקומות בעולם יש, שמרוכזים שם הרבה יהודים והרבה ישיבות ובתי כנסיות ומקוואות ובתי דין ומסעדות כשרות. אין הרבה כאלה מקומות בעולם, אולי 10-20 בכל העולם יש. אין הרבה. יש לך את וויליאמסבורג, יש לך את בורו פארק, יש לך את מונסי, יש לך את ירושלים ובני ברק, ועוד כמה מקומות של חרדים בארץ שהתפתחו במשך השנים. יש לך כאן באדוורפן, יש לך בג'ואנסבורג קצת, יש לך בלונדון כמה מקומות. וזהו, פחות או יותר. שאר המקומות זה לא מקומות חרדיים. יש אומנם בתי כנסת אורתודוקסים במיאמי, בלוס אנג'לס, במקומות אחרים, אבל שם, מחילה מכבודם, זה לא מקומות של חרדים. שם הגויים שולטים, האווירה הגויה שולטת, ויש גם יהודים חרדים. אבל אין שם ממש קהילות חרדיות, לא כמו פה. לא רואים אלפי אנשים לבושים בבגדים של חרדים, מסתובבים ברחובות, מרגישים את הקדושה של המקום, כאילו שאתה בארץ ישראל. המציאות שצריכים להבין, אני זכיתי לגור במקום שהקדוש ברוך הוא, סכן המצוון, זכיתי לגור במקום שהקדוש ברוך הוא גלגל אותי לפה, בין בקהילה האשכנזית פה, בין בקהילה הספרדית. אתם יודעים, בשמיים לא שופטים אדם אם הוא אשכנזי או ספרדי, שופטים אותו אם הוא צדיק ירא שמיים או חס ושלום רשע. זה מה שמעניין בשמיים. הדבר האחרון שמעניין בשמיים אם אתה הונגרי או גרוזיני או פרסי, זה לא מעניין כל כך. מה שמעניין, איך הייתה השבת שלך נראית, איך הכשרות שלך, איך המידות שלך. לא להיות גאוותן זה אותו חיוב לגרוזיני כמו לאשכנזי. לזה אסור להיות גאוותן, בדיוק באותה מידה כמו שלזה. האשכנזי והגרוזיני, שניהם יש להם את אותם חומרות בכשרות. זה צריך להקפיד טוב מאוד, גם זה צריך להקפיד טוב מאוד. אין כזה דבר אצלנו ככה ואצלנו ככה. יש תורה אחת. יש שולחן ארוך ויש מה חייבים לעשות. וזה צריכים לדבר עכשיו כדי לראות מהם הבעיות שקיימות בקהילה. בעיה ראשונה, שיעור תורה לא מגיעים בזמן. אם היה סרט קולנוע מטופש ואומרים לך 9:30, לא תגיע דקה באיחור. למה? תפסיד 5 דקות מהסרט, זה כבר לא שווה. אדם יגיע לשמיים, יגידו לו, אתה ירא שמיים? כן, כבוד הקדוש ברוך הוא, אני ירא שמיים, בטח, אני שמרתי מצוות. יגידו לו, פעם אחת אמרו לך, יש איזה סרט, היית שם 10 דקות לפני הזמן. עוד פעם אמרו לך, יש איזה סרט, סרט, אם יש כזה דבר קשר, היום גם זה אין. אני מדבר, אם היה סרט קשר, לו יצויר. אומר, היית שם 10 דקות לפני. שיעורי תורה, תמיד 20 דקות באיחור. חצי שעה באיחור, שעה באיחור. למה? כי הסרט בעיניו יותר חשוב מהשיעור תורה. אני אמרתי פה, בדרשה שנתתי פה בסעודה שלישית, בשבת, אמרתי לכם, לא סתם דיברתי לעשות במקום הזה כאן כולל, או בכל מקום צריך שיהיה כולל של תורה, כל בית כנסת. למה? המסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. יותר חשוב שבמקום יהיה כולל מאשר בית כנסת. תורה זה יותר חשוב מתפילה. תפילה זה חשוב, מאוד מאוד חשוב. אבל תורה זה מעל הכל. לימוד תורה כנגד כולם.
אם בן אדם מסיר את אוזנו משמוע התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, התפילה שלך בעיניי זה חיתול של תינוק עם תועבה בפנים, אתה זורק לי את זה ככה בפנים. מה, כבוד ריבונו של עולם, מה אתה אומר? אני באתי להתפלל אליך 30 שנה כל יום לבית הכנסת, אתה אומר לי שאני נתתי לך חיתול בפנים? איך אתה אומר לי כזה דבר? מה התשובה? ברגע שלא אכפת לך מהתורה שלי, אז אתה שם תפילה, בטח שאתה בא לתפילה, תפילה, א', אתה פוחד מהעונש, ב', תפילה אתה מבקש ממני מה שאתה צריך, אתה צריך זיווג, אתה צריך פרנסה, אתה צריך דברים, אז משתלם לך להתפלל. מה עם תורה? מסקנה, אין עם הארץ חסיד, אי אפשר להיות חסר השכלה בתורה ולהיות צדיק וכל שכן לא להיות חסיד. אתה רוצה להצליח בחיים, אתה חייב להיות, ללמוד תורה כל הזמן. אמרתי לכם, כל הזמן, בעבודה, כל הזמן הטייפ עובד עם, עם דיסק. תדעו לכם, יש אנשים למדו ים של דברים מדיסקים. יש לי איזה בן אדם אחד במונטריאול, הוא אמר לי, אני שמעתי כל הרצאה שלך 3 פעמים, ויש אלפי הרצאות, וכל הרצאה זה בממוצע שעתיים. כל הרצאה יש אצלי חוק, אני לא עובר להרצאה הבאה שאני לא שומע אותה 3 פעמים. אמרתי לו, 3 פעמים? אומר, כן, עד שאני יודע אותה בעל פה, אני עובר להרצאה הבאה. אומר לי, אני יכול לדקלם לך מאות של הרצאות שלך מילה במילה. הכל למדתי. הרצאה על שבת, כל ההרצאה. תורה ומדע, כל ההרצאה. צניעות, כל ההרצאה. כל מה שאתה נושאים, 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 אני דרך כל המקורות, הרצאה, מה אמרת, הכל אני זוכר, למה? אין לו למסכן הזה, אין לו יכולת ללמוד איפה שהוא גר בכולל עם, עם רבנים במקום וזה, אז המקור לימוד שלו זה דיסקים. אבל הבן אדם הזה אם היה בא לכאן, הייתם חושבים שהוא רב גדול. היה יכול לעשות הצגה, ללבוש פרק, ללבוש כובע עגול, 2 כפתורים מאחורה, איזה שמה שינשק לו את היד, הייתם עמומים איזה ידע היה לו. למה? הכל מדיסקים. לא יודע אם הוא נוגע בספר בכלל. דיסקים מזלזלים בזה לפעמים, אבל זה טעות. בדיסק אחד יש לך 30 שעות תורה, חביבי, זה לא צחוק. אתה יכול לחרוש אותו, וזה טוב מאוד, כי זה בשמיעה זה נכנס טוב לתוך המוח. זה נכנס, זה נקלט. יש כאלה שקוראים, הם לא אומרים את המילים, הם מרפרפים, הם לא זוכרים כלום. אבל ששומעים, שומע כעונה, זה כאילו שדיברת. זה נקלט לך בתוך המוח. ואז אתה, חוץ מזה שזה משפיע עליך, ואתה מתרקח במידות, אתה פחות עקשן, פחות כעסן, פחות גפתן, אתה מתחיל להשקיע בדברים שזיזלת בהם, זה הופך לך את כל החיים. חתיכת פלסטיק במחיר של 3/4 יורו, או מחיר של דולר, חתיכת פלסטיק יכולה לשנות לך את כל החיים. צריכים מאוד מאוד לנצל את היכולת הזאת שהשם נתן לנו בדור הזו, כל הזמן להיות מקושר בתורה, כל מקום. שאל הבן דודה שלי את הרב שלו, הרב בן ציון, אבא שאול, זצ"ל, אמר לו, כבוד הרב, איזה מצווה לא זכית לקיים, שקשה לך, לא יכולת לעמוד בה. הוא אמר, בטח הוא יגיד לי, לא תחמוד, בחיים לא חמדתי, זה קשה לא לחמוד. מספיק שחבר שלך קנה איזה עניבה יפה, וואו, איזה טעם טוב יש לו. חבל שאני לא ראיתי את זה בחנות כזאת, הייתי קונה גם אני כזה. כבר אתה מתחיל להיקשל מהתורה. זאת אומרת, יש מצוות בתורה שכמעט ברמה של מלאכים. אף פעם לא לקנה בכלום, גם כן מעלה גדולה מאוד. אף פעם לא לקעוס, אף פעם לא לקעוס, כמה כאלה יש בעולם. לא לקעוס מעולם, אף פעם לא, אתה הכל רגוע, הכל בחיוך, הכל, כאילו אין לך רגשות, זה לא קל. אבל לא אמר לו את אלה, מה ענה לו? אמר לו, אני לא מבין איך אפשר לשבת כמה דקות ביום בשירותים בלי לחשוב על דברי תורה. אני לא יכול לעמוד בזה. שומעים? אנחנו בעוונותינו הרבים, 3, 7, 10, 70, חיים, עושים שטויות, עבודה, עניינים, נוסע, הראש שלו בכלל לא יודע, בכלל שכח לגמרי מהתורה.
יש לו את החמש, עשר דקות האלה ביום שהוא חייב עכשיו ללכת לשירותים, לפני זה הוא צריך להתכונן, איך אני עכשיו יושב חמש דקות ויצליח לא לחשוב על תורה. איך זה יכול להיות כזה דבר? בתוך השירותים אסור הרי להרהר בדברי תורה. אז זה מראה לכם לאיזה מדרגה יהודי יכול להגיע. כמה זה חשוב, כן? כמה זה חשוב להיות מקושר כל הזמן לתורה. עכשיו, תורה, כשאני אומר תורה, אתם יודעים, בתורה יש כמה רבדים. יש פרשת השבוע, חומש. יש גמרא. יש קבלה, זוהר. יש מוסר, יש הלכות, יש משניות, יש הרבה דברים בתורה. רחבה היא מן הים. מה באמת מכל מה שמניתי משפיע על האדם הכי הרבה להיות צדיק? אדם עכשיו לומד פרשת השבוע עם רשי. הוא לומד, יופי, זה משפיע עליו, הוא נכנס לאווירה תורנית, טוב מאוד. אדם לומד גמרא, מפצח לו את הראש, את הקליפות, הוא ככה כבר מזיע להבין מה הכוונת המקשן, מה באמת התירוץ, איזה מין תירוץ זה, אולי לא ראיתי פה משהו, מה אומר התוספות, הוא שובר את הראש שלו, זה לימוד ברמה. לומד הלכות, קיצור שולחן ארוך, א', ב', ג', ד', ה', כל דבר יש לו את החשיבות שלו. קורא עכשיו מסילת ישרים, אורחות צדיקים, פלא יועץ, ספרי מוסר כבדים. מה לדעתכם משפיע הכי הרבה על האדם להיות צדיק? תשובה, מוסר. אי אפשר לשבת כל היום ללמוד מוסר, גם זה לא מציאותי. אבל אי אפשר להתעלם מזה. אפילו אנשים שהם כבר גדולים בתורה חייבים ללמוד מוסר. וככל שאתה יותר גדול, אתה צריך מוסר יותר קשה. מי שמתחיל, לא נותנים לו מוסר יותר מדי, שלא יישבר. אבל מי שכבר במדרגה, או-הו-הו, איזה מוסר נותנים לו. או-הו-הו. שהעצמות רועדות. ואז הוא מבין מה חומרת הדין. מבין מה זה חומרת הדין. אז תדעו לכם, בן אדם צריך לדעת לסדר את סדר היום שלו ואת הלימוד שלו, שיהיה לו ברכה בלימוד. א', לא לקפוץ מנושא לנושא, זה לא טוב. מתחיל גמרא אחת, חצי עמוד, עובר לגמרא אחרת, קופץ לפה, קופץ לשם, לא. אתה מתחיל נושא, תסיים אותו. תחל את הפרק, תסיים לפחות את הפרק. תתמקד במה שאתה עושה. אתה עכשיו לומד הלכות מסוימות, אל תקפוץ מנושא לנושא. אתה עכשיו מתמקד כרגע בשבת, בימים האלה, הלכות שבת, תתמקד בהלכות שבת. תתחיל, מאלף עטף, כל הפרק של הלכות שבת, כל סוגי המוקצה, כל העניינים, דיבור של חול בשבת, מה מותר, מה אסור, הכנה משבת ליום חול, מה מותר, דבר מצווה, הלכות שנוהגות בחולה, פיקוח נפש, יש המון דברים, ענייני רפואה. יהודי חייב לדעת את זה, מה? לא רק הרב צריך לדעת את זה, כולם צריכים לדעת את זה. צריכים ללמוד את זה, עניינה של תפילה בשבת, טעית, שכחת, נהיה שבע שעות, מוסף, מתי מותר, מתי אסור, נתקעת בשירותים, התחילו מוסף, אבל אתה לא גמרת שחרית, באת לתפילה מאוחר, מה מותר לדלג, מה אסור, יש מיליון דברים ללמוד. מתי תלמד את כל זה? איך תהיה צדיק אם אתה לא יודע כלום? מה זה? אני רואה לפעמים אנשים באים אליי לשבת, 20 שנה הוא בעל תשובה, הוא שואל אותי בשולחן שאלות של ילד בן 4. בענייני ברכות. אני אומר, איפה היה 20 שנה בן אדם הזה? מה הוא עשה עד היום? שום דבר הוא לא יודע. כלום. פעם בא לי איזה אחד, אומר לי, אני רואה הוא לבוש כולו לבן, כיפה לבנה, סידור, תפילה לעני של הרב כדורי, כוונות, הארי. והוא ואחותו. אני אומר לו, מה עכשיו באת לנו פה עם כל התחפושת הזאת? מי פה מתלבש ככה? אומר לי, מה, אני במכון לקבלה, אומר לי. קבלה סנטר, באמריקה. אמרתי לו, השם ירחם, קבלה סנטר. למה לא תגיד שאתה בכנסייה?
לשון הרע. אמרתי לו, טוב. מתווכחים, מתחילים להתווכח. אני רואה, עושה כל מיני דברים, כל מיני פרצופים, כל מיני דברים עם הידיים. מה הוא עושה הבן אדם הזה? מה הוא עושה? בסוף אמרתי לו, חביבי, אתה צריך לעזוב את השטויות האלה ולבוא ללמוד תורה בישיבה. שם זה כנסייה, שם מלמדים כלבים, שם מלמדים גויים, שם מלמדים, שם זה מתחנת כסף. זה לא מקום של תורה. כל הגדולים כתבו מכתבים נגד המקום התמה הזה. מה אתה הולך לשם? בחור ספרדי כמוך נפל בשטויות האלה, אבל הוא כבר מושקע שם $100,000, הוא ואחותו. שותפים בביזנס. אז מה, הוא יודע שעבדו עליו, עשו עליו סיבוב ככה בחינם? אז הוא חייב להילחם על כבודו. מתי המלחמה? ראש השנה. ראש השנה, אנחנו נלחמים. התארחנו במקום משותף. אני שם, והוא גם הזמינו אותו. בסוף לא עוזר שום דבר. איך השם עזר לי להוציא אותו מהקט הזאת ובאחותו. אמרתי לו, תגיד לי, עכשיו אכלת עוגה. איזה ברכה אחרונה אתה עושה על העוגה הזאת? אומר לי, זה לא לחם. אמרתי לו, אז מה אם זה לא לחם? איזה ברכה אחרונה אתה צריך לעשות על העוגה? בילה אתה כאן חצי עוגה עכשיו. מה הברכה שאתה אומר? אומר, אני חשבתי שיש רק על ברכת המזון, הלחם. אמרתי לו, אז מה, כל יום אתה אוכל דברים, עוגות, פירות, זה, אתה לא עושה אף פעם ברכה אחרונה? אומר, לא. אמרתי לו, כמה שנים אתה שם? אומר, 7 שנים. אמרתי לו, 7 שנים אתה שם, והילד שלי בן 3 יודע יותר טוב ממך? אתה לא מתבייש? מה אתה שם לי כיפה של הארי הקדוש ומביא לי סידור עם כוונות ואתה לא יודע א' ב' בכלל? מה אתה נהיית לנו עכשיו? מומחה, רוצה להיות מנתח מוח והוא לא יודע מה זה אקמול, אדוויל. רוצה להיות מנתח מוח. תלמד א' ב', תבוא 5-10 שנים לישיבה, תלמד איך קוראים, תלמד איזה צד רשי, איזה צד תוספות. תתחיל מא' ב', אחרי זה תהיה לי מקובל. אבל במקום כשר, לא שם. זה הבעיה היום. אתם יודעים, אצל הספרדים יש נטייה להתחיל מהסוף להתחלה. מה הפירוץ? במקום להיות קודם כל, ללמוד את כל היסודות, את הבסיס, להגיע לגמרא, משניות, גמרא, חומש, מוסר, הלכות, בסוף קבלה. אצל הספרדים, 3 שבועות הוא בעל תשובה, הוא כבר מקובל. הוא כבר מתעניין בסידור הרשש. זה רמוז בשם. בתורה כתוב שהתורה היא משולה לפרדס. פשט, רמז, דרש וסוד. פי, פשט, רמז, רש, דלת, דרש, סמך, סוד. ספרדי, מה זה ספרד? ישר סוד. סוד, אחר כך פשט. רוצה כבר להיות מקובל. עזוב אותך. חשוב, קבלה זה חשוב, כל דבר זה סודות התורה. אם תגיע לשמיים ותשמור את כל המצוות, ותדע גמרא טוב, תדע חומש טוב, תדע קצת נביא, תדע את כל ההלכות, ותדע את כל המוסר, מצבך יהיה טוב. אם תדע קבלה ולא תדע את כל מה שאמרתי, מצבך אנוש. איך אמר הרב יעקב הלל אצלנו במונצי בישיבה, שהוא אחד מגדולי המקובלים בעולם, הוא אמר, היום זה נהיה מסחרה הקבלה. כל אחד שלא יודע ללמוד גמרא, אין לו סבלנות לשבת כמה שנים לעמול בתורה, נהיה פתאום מקובל. מה זה זה? מקבלה זה למפגרים? קודם כל צריך ללמוד גמרא, פוסקים, 6 שנים מינימום ללמוד איך ללמוד גמרא. כדי לדעת טוב טוב את כל היסודות ואת כל הכללים ואת כל השיטות והכל. אחרי שלמדת 6 שנים איך ללמוד, עכשיו למדת עוד כמה שנים ואתה נהיית בקי, אתה כבר שולט טוב טוב, ואתה כבר יודע טוב טוב חומש והלכה, ואתה יודע אין לך דילמות, מה להלכה, לפחות הבסיס של כל ההלכות אתה יודע, אז אתה כבר בגיל מסוים, אתה מתחיל להיכנס לקבלה וכו'. אבל הוא אומר, היום נהיה מצב כזה שכל אחד שלא יחזיק 6 חודשים בישיבה, הולך לישיבת המקובלים. מה הולך פה? זה לא עובד ככה. אותו דבר אנחנו.
אנחנו צריכים שיהיה לנו סדר נכון בחיים. בואו נראה מה הסדר הנכון של יהודי. דבר ראשון, לישון בזמן. אחד המחלות של הדור זה האינטרנט הארור, שאנשים נמשכים לזה כמו לסמים ויותר, והם לא נרדמים בלילה. הם לא נרדמים בלילה. שומעים? הוא עד 1, 2, 3, הוא כל הזמן בתוך החדשות וסרטונים ושטויות וכדורגל, לא יודע, כל אחד והטיפשות שלו. ואז עד שהוא כבר נרדם, אז הוא לא יכול לקום בזמן לתפילה. אז מה הוא אומר? טוב, יש עוד מעט עוד תפילה. יש עוד מעט עוד אחד ועוד מניין ועוד מניין, נהיה צהריים כבר. עכשיו מה קורה? הוא צריך ללכת לעבודה בזמן. אז איך הוא ילך לעבודה? הוא צריך לקצר בתפילה, או לדלג על התפילה, או להתפלל 10 דקות בבית, שם תפילין, שמר, 18 ובורח. מה גרם לזה? שהוא אתמול בלילה, הוא שרף את הלילה שלו על המחשב הארור, או שסתם כל הלילה טקסטים עם אנשים, עם חברים, מה יוצא מזה? בן אדם צריך לישון בזמן, שיהיה לו זמן שינה. אתה הולך לישון בזמן, אתה צריך לקום בבוקר, יש לך מניין קבוע, תמיד יש מקרה חירום, יש איזו חתונה של אחיך, בסדר, יש יוצא מן הכלל. צריך לקום בבוקר בשעה מוקדמת, להתחיל את היום מוקדם, זה ברכה לכל החיים. חילונים, כופרים, שונאי השם, מתעוררים בבוקר מוקדם, הולכים לביזנס שלהם בזמן, יש להם רווחים והצלחה, בגלל שהם מתחילים את היום שלהם שעה מוקדמת. כתוב שפעם אחת רבי יוסף קארו קצת איחר בלקום בבוקר. היה לו מלאך, מגיד. המלאך לא בא אליו כמה ימים אחרי זה, נעלם. המלאך היה בא אליו כל יום, אומר לו דברים. כמה אנשים זכו למלאך? רמח"ל, גאון מווילנה, רבי יוסף קארו, כמה זכו למלאך? מלאך בא מדבר איתך? מה אתה חושב, מלאך מדבר עם כל אחד? אמר לו, איפה היית כמה ימים? אמר לו שהוא כועס עליו שהוא לא קם בבוקר. ואיזה שעה היה? 7 הוא קם. שומעים? המלאך אמר, זה יותר מדי מאוחר. שלא לדבר, הוא קם ב-9 או ב-10, הוא מגיע לבית הכנסת ב-10. הבנתם? צריך להתחיל את היום בזמן. זה דבר ראשון. אחרי שהתפילה נגמרת, צריך מיד להתיישב, ללמוד מינימום שעה. אני נותן לכם עכשיו יסודות להצלחה בחיים בעולם התשובה. יסודות. ועוד פעם, אני אומר לכם את המינימום של המינימום. מה שאני אומר זה מינימום, זה רצוי הרבה יותר. שאני אומר מינימום שעה, אני מתכוון 3-4 שעות. אבל אני יודע שלא תשמעו. על שעה יש סיכוי. איך אומרים? תפסת מרובה, לא תפסת. אם אני אלך איתכם 3 שעות, תתייאשו, תגידו, עזוב. אבל לפחות שעה להתחיל את היום, שעה לימוד. גמרת את התפילה, גמרת את השעה לימוד, האוכל פת שחרית, לא יותר מדי זמן. 5 דקות, לא לבזבז זמן על ארוחות. 5 דקות, רץ לעבודה, או שאחד שלומד, אז הוא הולך לכולל, הוא לומד. הוא יושב, כל אחד מתעסק. עכשיו, העבודה שלך... בכל סוגי העבודה צריך לדעת לנצל טוב טוב את הזמן הפנוי. יש לך חנות, אנשים נכנסים, אתה מוכר תכשיטים. לא כל הזמן יש קליינטים. נכנס, יוצא, נכנס, יוצא. יש 10 דקות פה, חצי שעה, אין אף קליינט. עוד 5 דקות שם. השעות המתות בביזנס, אתה יכול לגמור שס. אם אתה יושב עכשיו, אין קליינטים. 20 דקות, עשית קטע 10 שורות בגמרא, רש"י, תוספות 1-2, נכנס קליינט. אוקיי, אתה שם את זה בצד, גומר את המחירה, חוזר ללימוד. קשה לך להתרכז, אז תלמד פרשת השבוע, תלמד הלכות, תעשה עוד 3 הלכות. עוד קליינט יצא, עוד 4 הלכות. קליינט נכנס, עצרת, אתה יכול במשך השנים, בזמן שאתה בעבודה, כמעט כמו תלמיד ישיבה להיות. לא לבזבז את הזמן השטויות. יש כאלה יושבים רואים סרטים בעבודה. מה אתה מבזבז את הזמן שלך רואה סרטים? יש כאלה מבזבזים את הזמן שלהם על שטויות, קורא עיתון,
שומע רדיו, מסתכל כדורגל, מה יצא לך מהשטויות האלה? תשקיע את החיים שלך, כי תכין לעצמך את העולם הבא. מה, בשביל מה נהיית שומר שבת, שומר מצוות, בשביל להישאר אפס? אתה רוצה להיות אמיתי, מספיק. אז אתה צריך לקחת את עצמך ברצינות. או שאתה עושה כמו שצריך, או שאל תעשה טובות. מה, אם אתה עושה, תעשה כמו שצריך. אז קודם כל, אתה בעבודה. רוב האנשים פה בטח מסתם יש להם עסקים, חנויות זה. אתה בחנות, יש לך המון זמן ללמוד, ואל תדאג. השטן כבר ידאג שיכנסו הרבה קליינטים שלא תוכל ללמוד. אז one way or the other, אתה תרוויח. או שתרוויח תורה, או שתרוויח מזומן. להפסיד לא תפסיד. שומעים? אוקיי, אז עכשיו אתה מראה לקדוש ברוך הוא, אתה רואה ריבונו של עולם, אני לא בן אדם עובד, אני בן אדם לומד. זה אני באמת לומד. אבל מה נעשה שאתה עשית, בזעת אפיך תאכל לחם? אז אני גם עובד על הדרך, אבל אני באמת רוצה ללמוד. רוצה ללמוד. שומעים? ככה זה המציאות של היהודי צריך להיות. עכשיו, אם אתה לוקח אוטובוס, רכבת, מה אתה יושב, שומע מוזיקה עכשיו באוזניות? מה יצא לך מזה? תשמע שיעורי תורה, תכניס בתוך הטלפון שלך איזה 30-40 הרצאות טובות. יש לי סדרה שהפכה חיים של אלפי אנשים, אלפים של אנשים, גויים אפילו, מסילת ישרים. תשמע את כל ה-26 דרשות, בחיים שלך, החיים שלך לא יהיו אותו דבר. בחיים שלך. תראה איזה עומק יש שם על החיים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך, איך מסתכלים על כל דבר, מה תכלית החיים. זה ישנה אותך. אחר כך תשמע את כל הסדרה של פרקי אבות. אם יש בך כעס, פתאום תבין מה זה. אם אתה לא בן אדם נקי ומצוחצח, פתאום תבין כמה זה חמור. איך שאתה אוכל, איך שאתה הולך, איך שאתה מדבר, כל ההליכות, דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה, כל הנימוסים, מה העיקר, מה תפל. אחד הבעיות הכי גרועות בחיים שהאנשים הדתיים עושים, זה שהעיקר אצלם תפל, והתפל אצלם עיקר. שומעים? יש את זה אצל הרבה בעלי תשובה, ויש את זה גם אצל חסידים. הבנת, למשל, שאני הייתי בבלז בארץ, דיברתי בבניין הגדול שם בירושלים בבלז, לישיבה, יש שם ישיבה. אני דיברתי, ואני אמרתי לחסידים שם, כל מה שאתם עושים חשוב, אבל לפעמים מה שאתם עושים שהוא פחות חשוב, הופך אצלכם לדבר הכי חשוב, ומשהו הכי חשוב אצלכם הוא פחות חשוב. אז שאלו אותי, למה אתה מתכוון? אמרתי, אתם שמתם על הקיר מודעה שמי שרוצה להיות שליח ציבור, א', צריך שיהיה לו כובע, אין חיוב בתורה ללכת עם כובע. צריך שיהיה לו גרטל, אין חיוב בתורה, במיוחד היום שלובשים חגורות, ללכת עם גרטר. זה מנהגים חשובים, אבל זה לא מהתורה. דבר שלישי, צריך לדבר בעברה חסידית, גם זה לא חיוב מהתורה. השם מבין את כל השפות, לא לדאוג, כל המבטאים. זה גם כן לא חיוב מהתורה. דבר רביעי שכתבתם שם, חייב ללכת למקווה, גם זה לא כתוב בתורה שחייבים כל יום לפני התפילה ללכת למקווה, זה הידור מאוד יפה, מאוד חשוב, אבל זה לא חיוב מהתורה. ודבר חמישי, צריכים לבקש רשות מהגבאי. לא סתם לעלות ולהתפלל. זה חשוב, זה צריך שיהיה סדר בכל מקום. טוב, אף אחד מכל החמישה זה לא מהתורה. לדבר לשון הרע זה רצח. זה איסור חמור מאוד בתורה. יוצא שאם בא אחד שידבר בעברה חסידית ויש לו את הגרטל ויש לו כובע וזקן יפה ופאות והיה במקווה, אבל כל היום אחרי התפילה עומד במכונה של הקפה ושופך דם של אנשים ומדבר לשון הרע, הוא מוזמן להיות שליח ציבור. אבל אחד שאין לו כל כך זקן, אין לו פאות ולא מדבר בעברה חסידית ואין לו את החוט הזה, הגרטל, כן, ולא היה היום במקווה, אבל נזהר בחיים לא לדבר לשון הרע, מכבד כל אדם, אוהב השם, לומד תורה, אבל אין לו את הדברים האלה שכתובים על הנייר, הוא לא יכול להיות. אבל הרוצח שמדבר לשון הרע כל היום ביידי שם, עומד ליד המכונת קפה, הוא מוזמן, בכבוד, תהיה שליח ציבור כל השנה. למה? יש לו יורצייט. מה אכפת לי שיש לו יורצייט? אחד כזה בכלל
שיגיד תודה שנותנים לו להיכנס לבית הכנסת. לבית הכנסת אסור לתת לו להיכנס. קל וחומר לא לתת לו להיות שליח ציבור, בגלל שיש לו חוט וזקן, אז יתנו לו להיות. אז אני אמרתי את זה, והחסידים ראו שזה אמת, כי החסידים ברובם הם אנשים טובים, ואנשים שרוצים את האמת, ומשקיעים באמת, ויש להם מעלות יפות מאוד. יש המון דברים יפים שלומדים, אפשר ללמוד מהחסידים, המון. זה מאוד, אני בעצמי מאוד אוהב את החסידים. בניו יורק יוצא לי הרבה לדבר איתם, כל מיני חסידים, סוגים שונים. אבל הם הבינו מה עיקר, מה תפל. לא אמרתי חס ושלום שזה לא חשוב. גם הכובע חשוב, גם הזקן חשוב, מקווה ודאי חשוב, הכל חשוב, הכל חשוב. כמעט ולא ממציאים מנהגים לא חשובים. יש לפעמים מנהגי שטות שאנשים המציאו, לא יודע מאיפה זה בא. או שזה בא מהגויים, או שזה סתם אחד המציא את זה. אין לו מקור. אבל רוב המנהגים זה מנהג ישראל תורה הוא, כן? אבל למה להתעלם מדברים הכי חמורים בתורה? אם אתה כזה מקפיד, תקפיד בדברים שבתורה. דברים שהם באמת יערק ולא יעבור. לשון הרע זה שקול כשלושת העבירות. גילוי הרעיות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה לא מפריע לך שבן אדם מדבר לשון הרע? איך אתה נותן לו להיות שליח ציבור? שלא לדבר על אחרים, על דברים אחרים שעושים אנשים. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים. אבל זה רק נוגמה שלפעמים העיקר הוא תפל והתפל הוא העיקר. צריך לדעת מה העיקר, מה תפל. הבנת? אתה צריך לדעת את זה, זה דברים חשובים. אם אתה תדע, אז אתה קצת כוח שיש לך, כי בדור הזה הדורות חלושים. את הקצת כוח שיש לך, אתה תשקיע אותו בדברים החשובים. איך אמר הרב עובדיה זצ"ל? מרוב שמחמיר נהיה חמר, חמור. מחפש כל הזמן להחמיר, בסוף עושה איסורי דאורייתא. מרוב פלפולים נהיה לו בלבולים. 20 שנה יושב בישיבה, מפלפל, פלפלן, פלפלן, מתפלפל. 20 שנה אתה אומר לו, תגיד לי, הלכה זה מותר בשבת או אסור? ואין לו מושג בכלל. הוא לא יודע על מה מדובר. טוב, דבר נוסף. אנשים יש להם פלאפונים, אייפון, אנדרואיד, כל הדברים האלה היום. בישראל הרבנים מאוד מאוד צועקים על זה. כמעט רוב החרדים יש להם פלאפון כשר. חסימה לפה, חסימה לשם. יש פילטרים, זה לא נותן. אז זה מציל אנשים משאול תחתית. פה ובאמריקה אין גדרים בזה. כשאני הלכתי לחכם עובדיה ממש חודש או חודשיים לפני שהוא נפטר, הייתי בארץ. ודיברתי ממול, בישיבת לב אהרון, יש ממול הבית שלו ישיבה, של נערים חלבים, מניו יורק. והרבה מהם, אני זכיתי לשלוח לישיבה שם מניו יורק. ושבאתי לארץ, הם ביקשו ממני, גם עכשיו, מחר אני טס לארץ, מבקשים שאני אבוא, אני מקווה שיהיה לי זמן. אז כבר הייתי שם, אמרתי, נלך נתפלל אצל הרב עובדיה מנחה, וטוב. אמרנו, ניכנס לקבל ממנו ברכה. ואמרתי לבחור שהיה איתי, איך שאני נכנס ומדבר עם הרב עובדיה, תצלם, כמה עוד הזדמנויות כאלה יהיו? בן אדם בן 93. כשהגעתי לדבר איתו, אני רואה שהבחור נעמד דום, ככה. עכשיו, אני לא נעים לי, אני עם הרב עובדיה. מה אני אגיד לו? רגע, רגע, כבוד הרב, למה אתה לא מצלם? לא נעים. אז אני מסמן לו עם העיניים, לא התרכזתי כבר במה שהוא דיבר איתי אפילו, מרוב שרציתי להנציח את הרגע הזה. והוא, ככה, היד שלו, ככה קפאה. אז כשעבר התור שלי, הלכתי, הייתי, לא יודע, אמרתי לו, מה, אני לא מבין אותך. למה לא צילמת? אומר לי, אם הייתי מוציא את האייפון, זה היה הסוף שלי. אתה יודע מה עושים פה בארץ למי שיש לו אייפון? אנשים חוטפים לך את זה מהיד, שוברים את זה. אומר לי, בבית של הרב עובדיה, ליד כל הצדיקים שהיו עומדים שם, אתה רוצה שאני אוציא אייפון ויצלם? אז למה לא אמרת קודם? הייתי מביא מצלמה. הלך ההזדמנות, לא היה לנו זכות. אבל מה אני מראה לכם? נהיה מודעות, שם נהיה מודעות, פה אין מודעות, בניו יורק גם אין מודעות. לכן בן אדם קשה לו לפעמים להיות שוטר של עצמו.
יש אנשים, יש להם אופי חזק. יכול שיהיה לו כזה טלפון, הוא בחיים לא יראה דברים שאסור לראות. אבל רוב האנשים הם חלשים, חלשי אופי. ברגע שיש לו את העבירה בכיס, היד שלו נכנסת יותר מדי פעמים לכיס. הבנתם? וזה מתחיל בתמונות וסרטונים שאסור לראות, וזה מטמא את הנשמה. ואחר כך בן אדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא, עד שבסוף הוא אומר לך, אבא, אני רוצה להתחתן עם הגויה. ואבא אומר, איך הבן שלי ששלחתי אותו לישיבה, איך הבן שלי שהשקעתי בו את החיים, שראה בבית שלי רק תורה ותפילה, איך הבן שלי בא אומר לי שרוצה להתחתן עם גויה? איך? אחד הסיבות העיקריות זה המכשירים האלה. האייפון ואנדרואיד וטאבלט וכל מיני אייפד וזה, זהו. אלה הורסים את הדור, הורסים את החיים של האנשים. כולם נהיים מכורים לזה והם לא יכולים להפסיק. לכן צריכים שיהיה בדברים האלה פילטרים, כי זה הורס לאדם את החיים. דבר נוסף, דיברתי בשבת על ליצנות. יש בעיה רצינית עם הליצנות. בן אדם צריך להיות רציני, רציני. לא כל דבר זה צחוק, לא כל דבר זה בדיחות, לא כל דבר זה חיקויים והצגות וזה. מדי פעם קצת צחוק, זה בסדר. כל דבר בחיים צריך במינון הנכון. אי אפשר שכל החיים שלך אתה מסתובב כמו ליצן. אתה צריך להיות רציני. צריכים לדעת, לשים דגש. קט ליצנים אין מקבלת פני שכינה. לא מקבלים פני שכינה. קט שקרנים גם כן לא מקבלים. גאפתנים גם הקדוש ברוך הוא לא סובל אותם. כל המהות של התורה לשנות לך את המידות. בן אדם צריך להקפיד לא לאכול יותר מדי. לאכול מקסימום שני שליש. להשאיר שליש כבר ריק. לא להתפוצץ אף פעם. יש איזה אחד, אכל וזלל וזלל עוד מנה ועוד מנה ועוד מנה ועוד מנה. בסוף הוא אומר, פוצצתי. אז החבר שלו אמר לו, יש עוד ארבע מנות בדרך. אז הוא אמר, תשמע, תכניס אצבע לגרון, תקי, לך לכיור, תכניס אצבע, תקי את מה שאכלת, ואז תוכל עוד ארבע מנות לאכול. אז הוא אמר לו, השתגעת, אם אני הייתי יכול להכניס אצבע לגרון, הייתי מכניס עוד מלפפון חמוץ. הבנת? אז צריך למעט. הרב בן ציון אבא שאול, אתם יודעים מה הוא היה אוכל בזמן שהוא היה לומד כל היום? פרוסת לחם, תובל אותה בקפה, פרוסה מלפני כמה ימים. כבר יטוס באופן טבעי נהייתה. כן? תובל אותה קצת בקפה שלא יישברו לו השיניים. ופעם בכמה זמן היה מצ'פר את עצמו בעגבנייה. שמעתם? אתם מוכנים לאכול לחם טבול בקפה עם עגבנייה? בואו נראה אתכם כמה זמן תחזיקו. למה? שבן אדם הוא עמוק בתורה, לא מעניין אותו עולם החומר. מי שמחור לעולם החומר זה ראיה שהוא רחוק מאוד מהקדוש ברוך הוא. זה, אין, תראו, זה דבר מאוד יפה. אתה רוצה לדעת אם בן אדם דבוק בהשם או לא, תראה איך הוא מתנהג בענייני חומר, על המכונית, על הבגדים, הכל. זה ראיה אם הבן אדם דבוק בהשם או לא. למה? אין מקום גם לזה וגם לזה. זה בא על חשבון זה. אלה כנגד אלה ברא השם. אם אתה דבוק ומחור לקדוש ברוך הוא ולתורה, הדבר האחרון שמעניין אותך זה איך הבית שלך נראה והמכונית והלכלוך והקיר מקולף. שום דבר לא מעניין אותך. איך החליפה, כלום. רק מעניין אותך האמת, ואתה שקוע ודבוק בהשם ואתה מאושר. אין בעולם יותר מאושר ממך. אתה בעולם של עושר, מלא מלא בסיפוק. מה הראיה? יום אחד בא אלינו במונסי איזה אשכנזי אחד מבני ברק, שהוא קבלן של בנייה. הוא התארח אצלנו. הוא סיפר סיפור שהוא והבן שלו עובדים בבנייה. הוא בא לרב חיים קנייבסקי, והוא ראה שעל הקירות יש מולד, עובש.
מסביב כנראה היה רטיבות שם, עובש. עכשיו, אתם יודעים, עובש זה גם לא כל כך בריא לנשום את זה. סוכן, הירוקת הזה. צריך לחתוך, לנקות. אז הוא אמר לנכד, לנכד של רב חיים קניאבסקי שם, תשמע, אני מחר יבוא לפה עם פועלים, תגיד לרב, אני אחתוך את כל הלבנים, אני אשבור את הקיר, אני אשים קיר חדש, אני אסדר, רצפה, הכל חדש, אני אעשה הכל על חשבוני. אין, לא יעלה לכם כלום. הנכד אמר לו, עשה טובה, אל תסבך אותי עם סבא שלי. אומר לו, מה? אומר לו, הוא יכעס. אמרתי לו, מה? הוא אומר, הרבה כבר הציעו לתקן, הוא לא רוצה לתקן כלום. הוא רוצה הכל שישאר ככה, ישן. רב שטיינמן, אם תראה, המטבח שלו, 70 שנה מטבח. מימי סבא של אנטויוכוס. זוכרים את המגירות האלה עם הידית הדקה הזאת מהברזל מלפני 70 שנה? כשאני נולדתי זה כבר היה אנטיקה. באים עשירי תבל הבית. עשרות פעמים התחננו לשפץ, לעשות את כל הדירה חדש. בחינם. זה בן אדם שהגביר המיליארדר גליק ממונסי, שמעון גליק, אחד מהעשירים בעולם החרדי, אמר לו, כל לילה שתישן אצלי בבית, 300 אלף דולר מובטח. רק על זה שתסכים לישון אצלי בבית, תישן יום, 300, תישן שבוע, 2 מיליון. שומעים? מתחננים לסדר לו את הדירה. תראו איך הוא יושן על מיטה, יושב על המיטה עם איזה מזרון כזה, שולחן מלפני לא יודע כמה שנים, עשרות שנים. הכל נשאר אותו דבר, ככה היה חזון איש. שולחן, כיסא, מיטה של הסוכנות מברזל, לא עניין אותם בכלל העולם הזה. והיום, דירת קיץ בהרים, בית בשוויץ, נופש פה, נופש שם, וקורא לעצמו גדול תוירה. עזוב אותנו מהבלוף הזה. גדול תוירה אמיתי זה אחד שלא, הקדוש ברוך הוא לא זז מנגד עיניו. מי שהקדוש ברוך הוא לא זז מנגד עיניו, לא מעניין אותו איזה מכונית מסיעים אותו. ולא מעניין אותו אם הוא יושב בביזנס קלאס או קנמי או כל השטויות האלה. ולא מעניין אותו איזה צבע שנדליר ואיזה גודל. לא מעניין אותו בכלל הדברים האלה. עזוב, אל תבזבזו לי את הזמן על זה. רואים מכאן, ככל שאדם אוהב יותר את העולם הזה, ממל איזה בעל חשבון האהבה שלו להשם. יכול להיות שהוא גם אוהב את השם, אבל תדע לך שבזמן ובתאווה החומרית שלו, זה ירד לו מהאהבה שלו להשם. הרי מה זה? יש 48 קניינים בתורה. איך בן אדם קונה תורה? אתם ראיתם בהיסטוריה פעם ילד נסיך מפונק מיליונר שנהיה תלמיד חכם? תראו לי אחד כזה. תראו לי ילד אחד עשיר שגדל בווילה מפוארת עם משרתים בארץ, באמריקה, בבלגיה, במקסיקו, שנהיה תלמיד חכם אמיתי. אתם יכולים להראות אחד כזה? מה הגמרא אומרת? היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. העשירים, סכין ומזלג, מפית, פפיון, דיזרט. הם בסדר, הם ידעו תורה. לא להבין אותי לא נכון. הוא יודע תורה. אבל בחיים לא יהיה גדול הדור. אלה שנהיו גדולי הדור, רב אלישיב, רב קניאבסקי, רב עובדיה, רב בן ציון, חיו על חרפת עוני. עוני, עוני גמור היה להם. הרב בן ציון לא היה לו כסף לאוטובוסים. הרב עובדיה עוד היה לו קצת לאוטובוס. אז הוא שילם על שניהם לכיוון אחד, נסעו באוטובוס, למדו, היו חברותה בצעירותם, ובחזרה הלכו שעה ברגל ולמדו תוך כדי הליכה, כי לא היה כסף לאוטובוסים. עד כדי כך היה עוני. והרב חיים קניאבסקי, אתם יודעים מה היה בר מצווה שלו? מה היה בר מצווה שלו? לא היה בר מצווה גרוזינית חצי מיליון דולר. לא היה. מה היה? היה קרקרים לחיים, קרקרים, זה היה בר מצווה. בר מצווה של הרב שח לא היה בכלל בר מצווה, שלחה לו אמא שלו תפילין לשיבה, זהו. זה היה בר מצווה. לא כמו היום, שנתיים הכנות לבר מצווה. חתן התורה. שומעים?
המציאות היום שאנשים כל החיים שלהם זה עולם הבלוף, עולם הבלוף, משקיע בעולם הבלוף. מה התורה אומרת? פת במלח תאכל. הכוונה שאתה מוכן לאכול גם לחם ומלח, גם כן טוב. אם יבוא סטייק, בסדר, צריכים גם לאכול בשר, להיות חזקים. אבל אין סטייק, מה יש? פת במלח, לא ביג דיל. לא אומרים שאתה חייב כל הזמן לאכול לחם במלח, מים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער אתה חי. לא. כוונה, אם זה מה שיש, טוב מאוד, אין לי שום תלונה. עכשיו השם זיקה אותי לאכול אפרסק טעים, תודה רבה, מה רבו מעשיך השם? אין אפרסק, הרי אתם, הספרתי באחד הרצאות שלי על הרב שח, הרב שח שהיה בן בסביבות 15-16, הדוד שלו היה עשיר גדול, והיה לו מפעל, והרב שח היה בישיבה שלא היה מזרונים, הוא ישן על הרצפה מאבן, בקור כלבים, קור רצח, ורק המבוגרים בישיבה היה להם מזרון. הצעירים לא היה להם מזרון, אתה צריך לחכות בתור עד שיתפנה מזרון. יום אחד הרב שח קיבל מכתב מהדוד שלו, הוא אומר לו, אני אין לי ילדים, יום אחד העסק שלי יצטרך להישאר אחרי שאני אעזוב את העולם, מי ידע לנהל אותו כזו ביזנס גדול? תעבור לגור אצלי, יש פה ישיבות, יש פה רבנים, תעבוד, תלמד, יום אחד כל העסק הזה יש שלך. שומעים? עכשיו הרב שח, צריכים גם לדעת עליו, לא הרבה יודעים. כשאימא שלו הייתה בהיריון איתו, הרופאים אמרו לה להפיל את הילד. היא לא תחיה, אמרו לה. אמרו לה, אין לך סיכוי לחיות, את צריכה להפיל עכשיו את הילד. היא לא הסכימה. נלחמה עליו בחירוף נפש. לחצו עליה, היא לא הסכימה. אמרה, אני אמות, ימות, לא מפילה את הילד. בסוף הוא נולד בריא. וכל השמונה ילדים שהיו לה לפניו נרצחו בשואה. הוא היחיד שנשאר. היחיד שהשאירה בעולם זו. שומעים מה זה דבר מבהיל זה. בקיצור, אז הדוד שלו שלח לו הזמנה. אז הוא כבר קנה כרטיס, שלח לו כסף גם, לקנות כרטיס לרכבת. והוא אמר לראש ישיבה, ילד, נער צעיר, ילד בן 16, אמר לו לראש ישיבה, תודה רבה על השנים שלמדתי פה, ואני עכשיו צריך ללכת ולהשתלט על העסק של הדוד שלי וכו'. ניסו לשכנע אותו, הוא כבר היה בדרך החוצה, אמר שלום לכולם, יצא, עם התיק, הוא בא ללכת בתחנה, פתאום הופיע איזו אלמנה אחת, עם מזרון ביד, אומרת לו, ילד, כן, אתה מהישיבה פה? כן. אומר, אני שמעתי שאין לכם מזרונים, נכון? אתם יושנים על הרצפה. אמר, נכון. לך יש מזרון? אמר לה, לא. הנה, בעלי נפטר לפני שבוע, היום קמתי מהשבעה, הנה לך מזרון. מתנה ממני. תהלכה. עכשיו תשמעו טוב, אנחנו... אחרי שאמרנו לכולם שלום, כבר יש לנו דמיונות, חלומות, אני הולך להיות מיליונר, לנהל בית חרושת, אצל הדוד היקר שלי, הוא משאיר לי את הכל, איזה קריירה, פתאום איזה מנחוס, עצם בגרון, עכשיו זאת יופיע עם המזרון, עצם בגרון, לא? מה עכשיו באתי עם המזרון? לא יכולת לבוא לפני שנתיים אני יושן על הרצפה, עכשיו הוא מחזיק את המזרון, והוא עושה חשבון, תראו מה זה יהודי אמיתי, בן אדם אמיתי, אומר רגע, מה זה יכול להיות צירוף מקרים כזה דבר? ודאי שלא. שנתיים ישנתי על הרצפה, השם לא שלח לי מזרון. עכשיו שנשברתי ואני עומד לעלות על הרכבת ולסוע, פתאום עכשיו יופיע עם המזרון? זה יכול להיות צירוף מקרים? אלא הקדוש ברוך הוא שולח לי פה מסר. אני נותן לך עכשיו את המזרון הזה כדי שתדע שאחר כך אני חייב אותך בדין שאסור לך היה לעזוב את הישיבה. שלא תגיד לא היה לי מזרון, כי אני יודע שזה מה שאתה מתכנן להגיד לי ביום הדין. אדון אליעזר מן שח, למה עזבת את הישיבה? מי יודע בכלל אם מישהו היה יודע מי הוא בכלל? מי יודע אם הוא היה נשאר חרדי בכלל אם הוא היה עוזב את הישיבה? למה עזבת את הישיבה? כי לא היה לי מזרון. לא מוכן לישון על הרצפה כמו כלב בקור של 20 מתחת לאפס. לא מוכן.
אני בן אדם, אני לא כלב. נו, יש פה טענה. בסדר. לא ביקשת עכשיו דובדובן על הקצפת, כן? אתה רוצה מיטה נורמלית. מזרון פשוט. זה עוד אפשר להבין. בסדר, קשה לו, קר לו, כואב לו עצמות, טוב. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, נתתי לך את מה שאתה צריך, כדי שלא יהיה לך פתחון פה נגדי. והוא באמת הסתובב וחזר לישיבה ונהיה מנהיג העולם החרדי בסוף. לא סתם נהיה מה שנהיה. שומעים? ראש ישיבת פונוביץ'. מה אנחנו רואים מכאן? אנשים למדו, ישנו על הרצפה, לא התלוננו. היום רמת הפינוק היא נוראית היום. אתם יודעים, הרב עובדיה גדלו כל האחים והאחיות בחדר אחד, לא היה חדרים. חדר אחד גדול, זהו, כל המשפחה. כשהיו שוטפים את הרצפה, הוא היה עומד על כיסא. שעה עומד על כיסא, והם שוטפים את הרצפה, כי לא היה איפה לעמוד. אין עוד חדר, לך תשב בחדר השני. או היום, תבחר לך אחד מה-30 חדרים, איפה אתה רוצה להיות. עד שנגמור לשטוף את הבית. מה היה? היה חדר אחד, אז הוא היה עומד על כיסא, ושוטפים ככה מסביב, עומד על הכיסא, ולומד בעמידה על הכיסא. בגלל זה הם הצליחו. מי שרוצה להיות צדיק ותלמיד חכם מתוך פינוק, אם הוא יישאר דתי, זה נס. תלמיד חכם ודאי הוא לעולם לא יהיה. אם יישאר דתי, זה נס, נס גדול. למה? כי מי שכל החיים שלו זה בלוף וחומר, הוא לא יכול להתחזק בקדושה. עכשיו יש כאן עוד בעיה. כיוון שכבר אמרתי, אנשים מקושרים לאלקטרוניקה, לטלפונים, לפלאפונים, בביזנס. יש גם בחורים פה שכבר שומרים שבת, מצד שני הולכים למועדונים. חברות גויות יש להם. בן אדם יש לו חברה גויה. שומעים מה הולך פה? לפי הזוהר, אין לך עבירה יותר חמורה מלהיות פעם אחת עם גויה. פעם אחת, שלא לדבר להתחתן איתה, שאז תעבוד לגמרי. פעם אחת קשורה בו ככלב בושות נוראיות ביום הדין. בושות נוראיות. בושות. תחשוב, אתה מגיע, הסבא שלך צדיק, והסבא של הסבא שלך, פתאום תתברר לך שאתה נכד של הארי הקדוש ולא ידעת. אתה לא יכול, אתה לא יודע מי אתה. מאיפה אתה יודע מי אתה? אולי אתה נכד של רבי יהודה הלוי, אולי אתה נכד של הגאון מבילנה, אולי אתה נכד של הבן איש חיים, מי יודע? אתה לא יכול לדעת. מה, אתה יודע את כל ההשתלשלות של המשפחה שלך? אנשים זזים, עוברים ממדינה למדינה, אתה לא יכול לדעת. יש כאלה יודעים. אני הייתי חברותא עם הרב שוורץ, דור שביעי מהגאון מבילנה, סבא שלו, גאון מבילנה. בסדר, יש אשכנזים, הם מקפידים מאוד בייחוס, יודעים, אני נכד של הנועם אלימלך, ואני נכד של ההוא וזה. טוב, אבל לא כולם יודעים. לא כולם יודעים. יש איזה רב אחד מיוחס לכמה רבנים חשובים משני הצדדים, מצד האמא שלו, מצד האבא שלו. על היחוס שלו הוא עשה חי. למה? הוא יודע שהוא הולך מאות שנים לצדיקים גדולים. אבל אנחנו גם יכול להיות שאנחנו כאלה, אנחנו רק לא יודעים. אתה לא יכול לדעת מהסבא של הסבא של הסבא שלך. אתה מגיע לשמיים, פתאום מתברר לך שזה שקראת עליו בספרים, הרמב״ם, רבי יוסף קארו, האלשך הקדוש, זה סבא שלך, הוא עומד מסתכל עליך עם הגויה שלך. אתם יודעים איזה בושה יש פה, איזה דבר נוראי זה? איפה תתחבא? ומה עם הקדוש ברוך הוא? לא בושה? יש בן אדם רצה לעשות עבירה עם הגויה שלו, פעם אחת רצה לעשות עבירה. אז הוא בא לבית מלון, בא להיכנס לחדר, פתאום היה איזה מנקה שם, כמו סטה סניור, אז היא כבר הסתכלה עליו, לא היה נעים לו מנה. אומר, מה עכשיו, היא רואה אותי, אני ככה עם הכיפה, באתי עם הקריסטין הזאת. אז הוא אמר, אני מחפש פה את השעון שלי, הייתי פה לפני שבוע, ראית אולי שעון? סתם. אז היא אומרת, לא, לא שעון, אוקיי, אוקיי, אדיוס, אדיוס. הבושה, לא היה נעים לו, הסתכלה עליו, המנקה, טוב. הוא בא שבוע אחרי לעשות עבירה, היה שם איזה ילד קטן, בן שנתיים, תינוק כזה, ילד, מה אתה עושה פה? איפה אמא שלך?
הילד ככה מסתכל עליו, לך, לך, הנה, כך, לך, תקנה גלידה. התחיל לפקוט הילד. אמרתי לך, לך, לא, הוא לא רוצה ללכת הילד. אתה כבר לא יודע מה לעשות, אז היא אומרת לך, טוב, הוא ילד קטן, הוא לא מבין, נו, יאללה, אין זמן. הוא אומר לה, לא, לא, אני לא מסוגל, מה, ילד יושב, מסתכל עליי, איך אני אעשה עבירה? אמר, טוב, נלך. בא אחרי שבוע, נכנס לחדר, איזה כלב שחור מגעיל ככה עם זוג עיניים בחוץ, ככה מסתכל עליו. אומר לכלב, היי, go out, ככה, תלך החוצה. כלב ככה מתעצבן. אומר לו, היי, לך, לא זז, ככה עומד, ככה מסתכל. אז היא אומרת לו, נו, מה עכשיו? אז גם מכלב, מה הכלב? יאללה, הוא לא מבין כלום. אומר לה, לא, לא מסוגל. לא מסוגל, מה, זוג עיניים, הוא ככה על המיטה, יושב לידי ומסתכל עליי, לא מסוגל. זה המשל, מה הנמשל? לעתיד לבוא, הבן אדם הזה מגיע לשמיים, והקדוש ברוך הוא יראה לו את היום הזה, שהוא בא לעשות עבירה עם הגויה שלו, והכלב יסתכל עליו, ויגיד לו, מכלב התביישת, ועליי אתה מצפצף, 70 שנה מצפצף עליי, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, לא אכפת לך. אני מסריט אותך, מקליט אותך, מסתכל עליך כל רגע ורגע, לא אכפת לך. כלב הסתכל עליך, התביישת. מה אני יותר גרוע מכלב? אני הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים יותר גרוע מכלב בעיניך? איזה בושות נוראיות. איזה צער יהיה לאותו בן אדם. עוד לפני שהתחיל העונש. מה עם כל הזרע לבטלה? מה עם כל הנשמות העבודות שהולכות לסטרא אחרא בקליפת נוגה? מה איתם? מה עם כל הנשמות שמחכות לו ביום הדין ויצריכו עליו אבא, אבא, אבא? מה עם כל הצרות שבאות מזה? מה עם הפרנסה שהולכת לעזאזל? תדעו לכם, שימו לב, תבדקו טוב, 20 שנה אני רואה את זה יום, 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 יום. כל יהודי שנפל בגויה נהרס לו כל המזל בחיים. כל המזל, גם הפרנסה, בעיות בריאות, אחר כך בתקופה יותר מסוימת דיכאונות ותסכול, צרות עם המשפחה, צרות עם האח, רק צרות בא לו מהתאווה המטומטמת הזאת. אם היה גבר אמיתי, היה נפרד, סובל שבוע, שבועיים, זהו. היה נשכח העניין. היה אומר, השם, אני מקריב למענך, הנה. אני עוזב אותה, אני יודע שזה אסור, אני יודע שזה מכעיס אותך, אני יודע שזה מצער אותך. סליחה על מה שעשיתי, סליחה על מה שעשיתי, וזהו. והקדוש ברוך הוא היה מקבל אותו חזרה. בשואה עמד איזה יהודי בתור והיה בוכה. שואלים אותו היהודים, מה אתה בוכה? מה עכשיו נזכרת לבכות? מה, לא ידעת שיהרגו את כולנו? הוא אמר, אני לא בוכה רק על זה שהולכים להרוג אותי. הוא אומר, על מה אתה בוכה? הוא אומר, אתה רואה שם את האישה הזאת? מראה לו איזה גרמניה שעומדת מעבר לכביש, עם תינוק ביד. אומר לו, כן, אומר לו, זאת אשתי, הגויה. אומר לו, נו, אומר, היא גילתה לנאצים איפה אני מתחבא. תראה אותה איך היא עומדת שם ומחייכת ושמחה, שעוד מעט יוציא אותי להורג. תראה, הילד שלי שם. הוא לא יודע שזה לא ילד שלו. מי שיש לו ילד מגויה, ילד גוי גמור. בן אדם הכניס גויה להיריון, נולדה ילדה. 20 שנה אחר כך הילדה הזאת רוצה להתגייר, היא יודעת, אבא שלה יהודי. היא גויה אבל. היא באה להתגייר, מותר לאבא להתחתן איתה. היא לא בת שלו. רק חז"ל אסרו, חז"ל אמרו, גזרה שאסור. למה? אחר כך הגויים יגידו שהוא הייתה גויה, אבא שלה לא יכול לגעת בה. עכשיו שהיא נהייתה יהודיה ומתחתן איתה? מה הולך פה? הגויים לא יכולים להבין כזה דבר, זה יהיה חילול השם.
לכן חכמים אסרו, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתה חושב שאני צוחק איתך? שאני אומר לך שהילדה שיש לך מהגויה היא גויה, היא לא בת שלך, תתחתן איתה, שתתגייר, תתחתן איתה. מה, אבל הזרע שלך הביא אותה לעולם. את מי זה מעניין? זרע. מעניין רק הנשמות, זה לא בת שלך. זה נשמה מעולם אחר של גויים. עכשיו היא מתגיירת, מותר לך להתחתן איתה. הבאת אותה לעולם, תראו מה הולך פה. אני אמרתי את זה פעם לאחד שנשוי לאיזה איטלקיה, סיציליאנית, בשיעור. נחשו מה קרה. באמצע שאמרתי לו את זה. זה היה בבית שלו. היו 50 חילונים שם באותו לילה. זה היה השיעור הכי ארוך בהיסטוריה של עם ישראל. הכי ארוך. זה צריך להכניס את זה לספר השיאים של גינס. התחלתי את ההרצאה ב-8 בערב, סיימתי אותה 7:30 בבוקר, רצוף בלי דקה הפסקה. ו-25 אנשים ישבו על הרצפה. לא היה כיסאות מספיק, נשענו על הקיר. 12 שעות לשבת על הרצפה, נשען על הקיר כל הלילה, בבית של אותו אחד. כשאמרתי לו את זה, היה לו דם חם לבן אדם הזה, תפס איזה מזלג, הוא הושיט את היד שלו, היה שם על המדף, קפץ עליי להכניס לי את המזלג הזה בלב. מזל, היה שם איזה בריון אחד, איזה נס, השם גלגל שהבריון הזה בא, ישב לידו. תפס אותו ככה בישיבה, היה לו יד, לא יודע, בן אדם אחר לא היה מצליח לעצור אותו, כי הוא כבר עמד על הרגליים לדקור אותי מרוב הקהל שנהיה לו. הוא תפס אותו בישיבה, הדביק אותו ככה לספה. אמר לו, שב בשקט, יא מנובל. הוא אומר לך את האמת בפנים, אמרת שאתה גבר, תתמודד. זו האמת. לאט לאט הוא נרגע. למה עשיתי אצלו שיעור בבית? בגלל שהבן שלו היה די-ג'י הכי גדול בניו יורק. באים 6,000 אנשים כל לילה לשמוע את במועדונים של ניו יורק, את המוזיקה שלו. ילד בן 20, שלמים לו אלפי דולרים בלילה, מטיסים אותו מטוסים פרטיים, מיאמי, פורטו ריקו, בשיא התומעה והתאווה, ילד, ילד. אמרתי לבן שלו, מחתי הרבים, אתה באים יהודים, שבת, אתה מנגן להם מוזיקה, כל העבירות של כולם בא אליך לחשבון, כולם, אתה חייב להפסיק. אמר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, תבוא איתי לישיבה למונסי. אומר לי, אני לא יודע לקרוא, אני לא מבין כלום, לא למדתי בחיים שלי כלום, רק מוזיקה אני יודע. אמרתי לו, לא נורא, תבוא, תהיה בישיבה, אל תפחד. לקחתי אותו לישיבה כנגד כל הסיכויים, אני עד היום לא מבין איך הוא הסכים בכלל, הוא היה בתאווה כזו עמוקה. הבאתי אותו לישיבה, הראש ישיבה אומר לי, מה הבאת לי פה? מה אני אעשה איתו? אני לא יכול להכניס אותו באף שיעור. הוא לא יודע כלום. אמרתי לו, תעשה לי טובה, רק תן לו לשבת, לישון ולאכול, שישב פה סתם, זה כבר טוב. אומר לי, למה? סיפרתי לו מה הוא עושה, שתק. הבין, אין ברירה. אבל האבא שלו לא היה מוותר, כל הזמן מתקשר, אם אתה לא חוזר, אני בא לקחת אותך משם. ואמרתי, אומר לי, אבא שלי לא עוזב אותי, הוא רוצה שאני אחזור. ומה אני גם אעשה? במה אני אעבוד? אמרתי לו, תהיה די-ג'י של יהודים, בחתונות של יהודים, חרדים. אומר לי, אני לא מכיר שיר אחד יהודי. אמרתי לו, גם פעם לא הכרת שירים של גויים ותראה איך למדת טוב. תלמד. אומר לי, לא. אמרתי לו, תהיה נהג מונית פה במונסי. אומר לי, מה, $400 לשבוע. היום שלמים לי 2,300 כל לילה. אמרתי לו, אל תפחד, השם לא יעזוב אותך, אתה תראה בסוף הוא ישלח לך בדרך אחרת. ובן אדם הפסיק, ואבא שלו לא מוותר, בסוף לא היה ברירה, היינו חייבים לעשות שיעור להשתיק את אבא שלו. אומר, אבא שלי נשוי לאיטלקיה, יש לי אחים גויים. הוא אומר לי, אמרתי לו, אלה לא אחים שלך, אחיות, בנות. אלה לא אחיות שלך, אין לך שום קשר איתם, כלום, כלום, אפילו לא קשר מקרי, שום דבר. אתה יהודי ואלה גויים, אין שום קשר איתם. בקיצור, מה יצא מפה? אחרי השיעור הזה שהיה אצל אבא שלו, כמעט כל האנשים באותו לילה חזרו בתשובה, כמעט כולם. והיה גם שם כמה סוחרי סמים גדולים, שהיו מוכרים סמים לישראלים, הפסיקו, עזבו את זה וחזרו בתשובה. היה שם לילה מעמד הר סיני, אבל שזה לא צולם בווידאו. דברים יותר מ-15 שנה זה היה. בקיצור, עזב אותו האבא, נכנע. טוב, הבחור היה בישיבה, אחר כך הלך להיות נהג מונית,
אחר כך הכיר מישהי, התחתן, ואני כבר שכחתי ממנו, העיקר שהפסיק להיות די-ג'יי. טוב, כעבור כמה שנים, יום אחד אומרים לי, יש איזה בחור מהישיבה מתחתן, אתה תבוא? אמרתי, כן. באתי לחתונה, אני מסתכל על הבמה, אני רואה, אתם יודעים, את הדי-ג'יי עם הפוזה שלהם ככה, עם האוזנייה, מסתכל, אני אומר, בונו של עולה, כל מה שיצא לי מהפה נהיה מציאות. אני אומר להם, אתם זוכרים שאמרתי לו, זה, אתה תהיה די-ג'יי של חתונות של יהודים, צחק עליי, נהיה די-ג'יי של חתונות של חרדים. עכשיו משלמים לו 1,500-2,000 דולר ללילה, ביתר. מה שהיה שלך, אתה לוקח באיסור, ויתרת על האיסור, השם שולח לך את זה ביתר. זה שלך, מה? מה שלך, שלך, מי ייקח ממך? מבינים מה זה פה? כל העניין פה זה הכל תאוות. אתם יודעים, יש שני סוגי אנשים. שני סוגי אנשים בעולם. יש אנשים שהם החליטו קודם כל לעשות מה שבא להם. הם מקבלים עכשיו החלטה בחיים. אני חי עם חשבון, עם בורא עולם, עם גזרות, עם איסורים, עם מותר ואסור, או שאני עושה מה שבא לי. ברגע שהוא קיבל החלטה לעשות מה שבא לו, אחד כזה, כל תשובה שתיתן לו לשאלות, הוא ימציא שאלה חדשה. השאלות איתו אף פעם לא ייגמרו. למה? כי הוא קיבל החלטה להיות רשע. יש בן אדם קיבל החלטה להיות צדיק. עכשיו, יש לו לפעמים שאלות שמפריעות לו. כשאתה נותן לו תשובה, הוא מיד אומר, או יופי, ענית לי על שאלה שהפריעה לי מאוד. טוב מאוד, אין בעיה. אבל לפעמים אתה רואה, אתה נותן לבן אדם תשובות, וזה בכלל הראש שלו סוליה של נעל. שום דבר הוא לא מבין. בטח שהוא מבין. עושה את עצמו מטומטם שלא יבין. למה? זה מין מנגנון הגנה שהוא פיתח, כדי שהמצפון שלו לא יתחיל לעבוד. כי ברגע שהמצפון מתחיל להציק לבן אדם, הוא כבר לא נהנה מהעבירות. מה חז"ל אומרים? עשה עבירה או מתבייש בה? לא כל עוונותיו, אל תגזים. ברגע שבן אדם כבר מתבייש בעבירה, כבר חצי מהעוון ירד. למה? אין לו בזה הנאה. אחד, אני גם הראיתי לו על הגויה, מה כתוב על הדברים האלה, איזה דברים נוראים, איזה עונשים יש על זה. אז הוא אמר לי, עכשיו אתה רואה מה עשית לי? עכשיו כל פעם שאני איתה, אני לא רק שלא נהנה, אני סובל לפני המעשה, בזמן המעשה ואחרי המעשה. אמרתי לו, מצוין. עכשיו סוף סוף, ואני יודע שזה רק עניין של כמה ימים עד שאתה תצא משם. כי מה התועלת לעשות עבירות שגם כבר לא נהנים מהם? כי איך אפשר ליהנות? אם אתה ובא, אומרים לך, אדוני, מזמינים אותך למסעדה הכי יוקרתית באירופה. צלחות מזהב, כוסות מיהלומים, מה שאתה רק רואה, סטייק, חמאה, לא צריך בכלל סכין, עם המזלג הוא נחתך. כל מיני דברים של שפים הכי מפורסמים בעולם. מזמינים אותך משמע חינם. מה, זה אלפי דולרים לסעודה. זה אברמוביץ' המיליארדר בא למנהטן עם החברה שלו ויש להם כנראה איזה ילד. הוא והוא, היא והילד, 67,000 דולר לארוחת ערב. 67,000 דולר לארוחת ערב. היה נותן לי את זה, הייתי עושה לו 3,000 בעלי תשובה. יותר ממה שעשה כל החיים שלו. ארוחת ערב, 67,000 דולר במסעדה במנהטן. שומעים? מה הם כבר אכלו שם, יעלומים? בקיצור, שומעים? אז אז בן אדם עם הגויה, אני אמרתי לו, אז הוא כבר לא מסוגל ליהנות לא מסוגל יותר ליהנות מהעבירה. אז אמרתי לו, עכשיו אתה רואה, עכשיו המצפון שלך התחיל לעבוד. ברגע שהמצפון של הבן אדם מתחיל לעבוד, הוא כבר לא נהנה יותר מהעבירות. אז יש לנו סוף סוף צ'אנס שהבן אדם הזה יעזוב. עכשיו בן אדם הלך למסעדה, אומרים לו, הכל תזמין כמה שאתה רוצה על חשבוננו. ככה הוא הבין, על חשבוננו.
מביאים לו סטייק, איזה ריח, מביאים לו צ'יפסים וכל מיני דברים ומעדנים וקוויאר ודגים, הוא לא יודע מאיפה להתחיל. פתאום עם הארוחה מניחים את החשבון על השולחן, 60 אלף דולר חשבון. הוא מסוגל לקחת ביס אחד מהסטייק או לא? מה אתם אומרים? הוא לא מסוגל לאכול מהסטייק, מה כל ביס זה 2,000 דולר? מה, אני הייתי במיאמי, הייתי שם הרבה פעמים, אבל פעם אחת שאנחנו הלכנו בשבת, אני רואה איזה 10 רולס רויסים עומדים בשורה ברחוב. אז אני אומר להם, מה יש פה? אומרים לי, פה יש איזה מועדון, מסעדה יוקרתית, באים כל השחקני קולנוע. אז איזה בוחרי אחד שם היה, אומר לי, אתה יודע מה קרה לי במקום הזה? אמרתי לו, מה? הוא אומר, היה לי שידוך, בחורה, באתי איתה לפה. אמרתי בלב שלי, וואי, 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 לשידוך אתה מביא בחורה לפה. אומר, הזמנתי בקבוק יין, לא בדקתי מחירים. אמרו לי, מה יש? אמרו לי כל מיני שמות. אמרתי, מה זה? אומר, זה סמי סוויט, טוב, תביא את זה. פתאום אני רואה, מביא לי חשבון 20 אלף דולר, הבקבוק. 20 אלף דולר בקבוק יין, שלמים, שם המטומטמים האלה. מה יש שם? פעם הייתי אצל איזה גרוזיני אחד עשיר בניו יורק. הוא אמר לי, יש לי יין טוב בשבילך, לחג. 1,000 דולר עלה לי כל בקבוק. היה לו איזה 20 בקבוקים, קנה 20,000 דולר, 20 בקבוקים, מביא לי בקבוק יין. אמרתי לו, אתה יודע מה, יש לי רעיון. לא כדאי שתיתן לי את זה. תשמור את זה לך. הוא אומר לי, למה? אני נותן לך מתנה. אמרתי לו, אני לא יודע להעריך את היין הזה. חבל, תן למישהו שמבין, שיהנה מזה. מה, אני בשבילי יין 10 דולר, יין 1,000 דולר, זה אותו דבר. לא רואה הבדל. אותו דבר, הייתי באיזה חתונה של החבר שלי, חיתן את הבת שלו. אז יש בר, אז אני בא, אז החבר שלי אומר לבר, תן לו מהוויסקי הטוב, מהבלו לייבל, אומר לו. בלו לייבל, ככה 300 דולר בקבוק. אמרתי לו, עזוב שטויות, תן את הוויסקי הכי פשוט שיש. אז הבר מסתכל ככה, לא הבין הגוי הזה, מה, טמבל, מציב לך בלו לייבל, מה אתה אומר, תן פשוט. אז הוא אומר לי, למה? אמרתי, אני במילה לא, הבדלים קטנים, אני לא מרגיש הבדלים גדולים. מה אכפת לי, מה אתה עכשיו תיתן לי קוד 30 דולר? אני לא נהנה ממנה. מילה אחד שמבין בזה, הצרפתים האלה עושים את עצמם מבינים, כן? יעני מה, כל אחד נהיה מומחה ליהנות, עושה לך ככה הצגות עם הכוסית וזה. ואני פעם החזרתי בתשובה בחורה שהתפקיד שלה היה תואמת ינות. תואמת ינות. עכשיו של גויים, ינות נסך. תואמת, זה היה התפקיד שלה. והיא ויתרה על זה, ויתרה, והיא ובעלה באו באותה תקופה לשיעורים, חזרו בתשובה, עשו עלייה, הוא אברך כולל, ברוך השם. הכל בא על מקומו בשלום. גם פרנסה השם שלח להם. טוב, דבר נוסף, דיברנו על קביעת עיתים, על יום מסודר, דיברנו על האינטרנט, דיברנו על ליצנות, דיברנו על הגויות, דיברנו על העבירות מין, נשאר לנו עוד שני דברים לדבר ובזה נסיים. יש מגפה בכל הקהילות בעולם, וגם פה הבנתי, שאנשים מתפתים ללכת לאירועים מעורבים. אפילו שבעלי השמחה הם שומרי שבת, לפעמים עושים אירוע מעורב, מביאים זמרים, שרים, נשים, גברים, יושבים ביחד, רוקדים ביחד. זה מעשה סדום ועמורה. זה פשע שלא יתואר. פשע גדול מאוד זה נגד השם. אלוקים שונא זימה. אלוקים שונא זימה. אי אפשר שבן אדם יראה בחורות רוקדות לידו. במיוחד שהן באות לא בלבוש צנוע. משה רבנו עשה מסיבה, אז ישיר משה עם הגברים לחוד. ותיקח מרים הנביאה, טוב וכו', ועם הנשים, ותלכנה עם כל הנשים. מרים לקחה את הנשים למקום אחד, משה לקח את הגברים למקום אחר.
למה לא רקדו ביחד? משפחה, משה, מרים, אבא, סבא, דוד, כולם ביחד. למה? מי יתיר כזה דבר? עכשיו, בפעם הבאה שמזמינים אותך לחתונה מעורבת, גם אם זה אח שלך, תזכור מה אני אומר עכשיו. יש לך הזדמנות להוכיח לקדוש ברוך הוא כמה אתה אוהב אותו. וזה לא דבר שתקבל... יש לך הזדמנות להוכיח לקדוש ברוך הוא כמה אתה אוהב אותו. שאתה אומר לו, תראה ריבונו של עולם, בן דוד שלי מתחתן, אחותי מתחתנת, דוד שלי מתחתן, חבר שלי טוב מתחתן, אבל אני לא עובר על הציווי שלך, לא הולך למקום שאין שם צניעות ולא שומרים על ההלכה. אמר לי זה אחד שהחתונה שלו התחילה מופרד, התחילה כשר, ולקראת הסוף איזה מישהו הפיל את המחיצות, לקח את אשתו, הוא החתן, חתן וקלה, וברח באמצע החתונה שלו. אמרתי לו, זה נקרא איש אמת. לא רק אצל אחרים אני צדיק, על חשבונם, גם על חשבוני. יש איזה אחד בישיבה פעם אמר, אני לא הולך לחתונות, חתונות זה ביטול תורה. אמרו לו, מה? חתונות זה ביטול תורה, זה מצווה לשמח חתן וקלה. אמר, לנסוע ממונסי לברוקלין, לחזור מברוקלין למונסי, להיות שעתיים בחתונה, 4-5 שעות ביטול תורה, חבל הזמן, אני גומר רבע מסכת בזמן הזה, כן? אז אמר לו הרב, בחוכמתו, אמר לו, מה שאתה אומר זה דברים של טעם, יש רק בעיה אחת. מה היא? אומר לו, ביום שאתה תתחתן, אתה תבקש מכל הבחורים פה לבוא ולשמח אותך ולרקוד, או שאתה תגיד לכם, אף אחד מכם שלא יבוא לחתונה שלי. תישארו ללמוד תורה, לא רוצה ביטול תורה על הראש שלי. כולכם תישארו בישיבה, ואני ארקוד עם כמה דודים חילונים שלי הורה. אל תבואו לשמח אותי. תגיד ככה או לא, יד על הלב. עכשיו, אומר, אתה צודק כבוד הרב, אני לא אעמוד בזה. איך יהיה לי חתונה בלי כל החבר'ה לשמח אותי? אומר לו, אז אתה רואה, זה לא בגלל הביטול תורה, זה בגלל סיבות אחרות. אז עכשיו לכל דבר יש את הזמן שלו. יש זמן ללמוד ויש זמן גם לשמח חתן וקלה. נחזור לעניין. אני צריך שיהיו פה 4 גיבורים. 4 גיבורים, תחליטו ביניכם אחרי השיעור, שמוכנים לבוא אליי ולתת לי בתקיעת כף, לעשות איחוד של 4 מהקהילה פה, שבפעם הבאה שמישהו יעשה, ככה גם אנשים אמרו, שאם נעשה ככה, אז באמת יהיה כוח סוף סוף להפסיק עם המגפה הזאת. שבפעם הבאה שיעשה מישהו פה מהקהילה, אירוע לא צנוע, חתונה לא מופרדת, בר מצווה לא כשר, ריקודים לא כשרים, שהארבע האלה נשבעים אחד לשני ככה, יד על יד, אנחנו מאוחדים, לא הולכים. הנה אנחנו כבר 4 משפחות, לא הולכים לחתונות, לא הולכים לבר מצווה, של מי שלא יהיה. ברגע שיהיה אירוע או 2 כאלה, כל האחרים יצטרפו ויפסיקו עם המגפה הזאת בקהילה. ואז אתם תראו כמה ברכה יהיה פה. כי לא יכול להיות שאף אחד לא מדבר פה, מה? לא יכול להיות, איך ייתכן כזה דבר? מה? עושים עבירות, באים להתחתן, לשמח חתן וקלה, ובסוף עושים מיליון עבירות בלילה? איך אפשר כזה דבר? מה? לא ייתכן כזה דבר. אין שום היתר, אין שום דחק, שום היתר, אין היתר כזה. אין פוסק אחד בהיסטוריה, ממשה רבנו עד היום, שמתיר חתונה מעורבת. לא היה ולא יהיה. שמעתם? יש דברים, הרב מעין חרוד מתיר. הרב מהקיבוץ מתיר. יש דברים. אבל לא מצאתי מעולם רב אורתודוקסי, ספרדי, אשכנזי, תימני, כלום, שמתיר חתונה מעורבת. אין כזה דבר. מי יתיר דברים של רצח עם? מי? מי? דברים שמגיעים, מביאים מגפות על עם ישראל. אלוקים שונא זימה וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך.
גברים ונשים התערבבו בחתונה, מיד הקדוש ברוך הוא מסתלק מהמקום. מיד. בן ובת שלך עומדים להתאחד בנשמות. הקדוש ברוך הוא לא שם. לא יכול, לא נתתם להיכנס, סילקתם אותי. סילקתם אותי מהחתונה. איך אתם רוצים שאני אבוא? אני לא יכול להיכנס, זה מקום של חוסר צניעות. לכן חייבים בדבר הזה למסור נפש. מי שיהיו ארבעה אלה או חמישה עוד יותר טוב, שיעשו יד אחת ביניהם ויחליטו על זה ויהיו רציניים ומקבלים על עצמם בנדר, הם יעשו את המהפכה בקהילה. ואז כל הזכויות שלהם, של הדורות הבאים, הכל יעמוד לזרם. זה לא צחוק. פנחס הראשון שקפץ לים, נחשון בן עמינדב, הראשון שקפץ לים, ובזכותו נפתח הים וכולנו ניצלנו. כל הזכות שלו, הזכות שלו חביבי. הראשון שגם שאוספים אסיפת כספים, הראשון שזורק סכום גדול, מדרבן את כולם גם. אם אחד מתחיל פעמיים חי, אז כולם כבר 3, 50, 70, אבל הראשון שצועק 5,000, זה חשוב, 5,000. כבר מתביישים כל העשירים האחרים. מה נגיד עכשיו, 72? לא נעים. אז פתאום גם הקמצן, הוא גם אומר, 3,600. הלב שלו נשרף, אבל מי מקבל את הקרדיט? הראשון. הראשון שצעק הרבה, דרבן את כולם. אני למשל, כל שנה נוסע ליום כיפור, למקום, לאיזה אחוזה, יש לי איזה חבר אחד, יש לו אחוזה ענקית, עם אדמה ענקית, מביאים לשם איזה 70-80 מהבעלי תשובה שלי, מכל ניו יורק. כולנו ישנים שם, כל הכיפור, מתפללים נץ, יש שם הכל. שיעורים, תפילות, מה שאתם רוצים, מתחילת הכיפור עד הכיפור, יופי של מקום, ככה. אז אני עושה את זה כבר איזה 7 שנים. 5 שנים הראשונות, אני בא, שום דבר. פתאום בשנתיים האחרונות יש איזה עשיר אחד, תפס יוזמה. הרי מחלקים את העליות, לא מוכרים. אמר לי, תן לי את העלייה הראשונה. תשמוך עליי, תן לי. אמרתי לו, טוב, תעלה. הלאה. אומר, אני תורם עכשיו $2,600 לדיסקים, בתנאי שיש כאן עוד 2 שמסכימים גם הם לתת לפחות אותו סכום. שומעים מה הוא עשה? עכשיו האחרים אמרו, איך אנחנו נגיד לא? עכשיו זה, מה שאנחנו נותנים זה גם מכפיל את שלו גם. אז אחד אמר, אני בפנים. אז כבר לשלישי לא נשאר, יש הרבה עשירים שם. אז בתוך דקה אספו $10,000 לדיסקים מהאנשים שם. הכל היה זכות שלו. עכשיו שנה שאחרי זה כבר היה מובן מאליו, כבר הם באו מוכנים. ככה כל שנה, היום כיפור מביא כמה אלפי דיסקים. על הדרך, הזכות שלו, של הראשון. כאילו שהוא נתן את כל הסכום. גדול המעשה יותר מן העושה. והדבר האחרון להיום, איך מתנהגים לאישה? תנו לי 10 דקות ובזה נסיים. איך מתנהגים לאישה? אנחנו דיברנו עם אנשים היום, דיברתי איתם על איך לטפח את עצמם, איך לשמור על המשקל, איך לשמור על גוף נקי, איך לדעת מה המחויבות שלה כלפי הבעל, מצילה אותו מן החטא. דיברנו על כל מיני עניינים. ואנשים, חלק מהם היו בהפתעה גמורה, הם לא ציפו לכזו דרשה. הם היו עמומות. הם פתאום הבינו על הרבה דברים שהם אפילו לא ידעו שהם עושות לא בסדר לבעלים שלהם. היום הם הבינו את זה. החיים שלכם הולכים להיות יותר טובים מהיום והלאה, בעקבות הדרשה הזאת. אבל אז אנשים, גם להם היה תלונות. אמרו, אז טוב, תדבר עם הבעלים גם כן על זה ועל זה ועל זה. מה הם התלונות? קודם כל, דבר ראשון, גבר צריך לדעת שמהיום שהוא התחתן עם אשתו, עם כל הכבוד להורים הנפלאים שלו, הם עכשיו הולכים להיות סקן, הדבר העיקרי בחיים שלו זה אשתו. דבק, עזב את אביו ואמו ודבק באשתו.
אשתו נהפכת לעיקר חייו. אין בן אדם שהוא יותר מחויב לו ויותר חשוב לו מאשתו. אין כזה דבר. מי שמעדיף מישהו אחר על אשתו, עושה איסורים פה מהתורה, זה לא צחוק. והוא גם עובר על דברי הכתובה. דבר נוסף, שאדם נותן כתובה לאשתו, מבטיח לבית לגור, מבטיח לבגדים ללבוש, מבטיח ליחסי אישות. זה חיוב. כל אדם והאישה שלו. יש אישה שרוצה להיות איתו פעם, יש אישה פעמיים בשבוע, כל אישה והאופי שלה. ברגע שבן אדם חתם על זה בכתובה, להיות עם אשתו זה לא פחות מלהניח תפילין. להיות עם אשתו זה לא פחות מללמוד תורה. להיות עם אשתו זה לא פחות מלבוא לתפילה. זה נהיה חיוב מן הדין, זה לא צחוק. מה אתה חושב? אתה חותם על מסמך עם שני עדים בנוכחות הרב? מה זה פה? יש פה שכינה במקום, אתה חותם פה על מסמך שאתה מתחייב וכו' וכו'. חוץ מזה הוא כותב לה גם כתובה, אם חס וחלילה משהו יקרה, הוא נותן לה סכום כך וכך, אם יתגרשו, אם הוא מת, שהיא קודמת לבנים לכולם בסכום של הכתובה. זה מסמך הנישואים. להצליח את הנישואים זה לא דבר קל. אחד הדברים שצריכים לדעת זה שחלק שהתלוננו איתי שלפעמים הנשים שלהם דוחות אותם ולא תמיד משתפות פעולה ולא מראות עניין, זה תדעו לכם, יכול להיות שאשתך מאוד אוהבת אותך בתור מן, איש, נמשכת אליך, הכל טוב יפה. רק מה, אתה פוגע בה בלשון העוקצנית שלך. אתה זורק לה מילים, זה חרבות בלב, ואצל אישה זה לא נשכח לעולם. אישה שאומרת לבעלה, איציק, מה זה, נהיית קרנף? השמנת, אולי תעשה דיאטה? אז הוא קצת לוקח ללב, מה, אשתי אומרת לי שהשמנתי, איזה, מה זה צריך להיות? טוב. שעתיים אחרי הוא שכח. מחר תגיד לו, אתה זוכר מה אשתך אמרה לך אתמול? מה אמרה? הוא אומרת הרבה דברים. אחד התחתן, אמר, אני לוקח את אשתי עכשיו לכותל. אומרים לו, מה הכותל? 12 בלילה, עכשיו מבני ברק לכותל עד שתגיע. מה, לך יתקח אותה הביתה. מה? אומר, לא, דרך הכותל. אומרים לו, אדוני, למה אתה עקשן? הוא אומר, אל תדברו איתי, אני חייב לבוא לכותל. טוב. נסו לכותל, שואלים אותו, תגיד, למה אתה מתעקש לקחת אשתך בלילה של החתונה לכותל? אומר, אני רוצה שתתרגל לדבר לקיר מהלילה הראשון. בקיצור, מספיק שהגבר זורק לה מילה, תראי איך את נראית, תראי איך השמנת, כל הביטחון שלה להיות איתו הלך לאפס. אז כל היחסים שלו איתה נפגעו. עכשיו ייקח לו 20 שנה לתקן את הנזק. או אפילו דברים קטנים כגון בישולים. את צריכה לבוא לקורס אצל אמא שלי לדעת איך להכין את זה. דברים שפוגעים באישה מאוד. כי האישה כתוב, ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. האישה מקבלת את הממשלה של בעלה עליה. מיתת מודע. אפילו אם היא אומרת במילים, אתה לא תגיד לי מה לעשות, זה בתת מודע שלה, היא מקבלת את בעלה כבוס עליה. היא מקבלת. רק מה? היא מאוד מתאמצת לספק ולרצות את בעלה. תראו איך היא מבשלת ובתורחת והולכת לעשות בוחרת. יש לה סבלנות לאיזה דבר מדהים. כמה סבלנות? 20 שנה ככה לעשות ולבשל ולטפל ולחפש. אבל זה כל זה... רק בתנאי שהיא מבינה שהוא מעריך, והדרך לדעת שהוא מעריך זה על ידי נתינת מחמאות, שהוא כל הזמן אומר, כל הזמן, אפילו שאמר כבר 70 אלף פעם, כל הזמן הוא אומר לה, כל הכבוד, איך הבגדים תמיד מחובסים, מצגועצים, איזה, כל הכבוד, באמת, אני מעריך, איזה מרק, איזה סנדוויץ', איזה טוסט, איזה אורז, איך עשית את זה? סתם, סתם! מי אכפת לו איך היא עשתה את האורז? איזה תבלין שם בו? תביא עוד קצת. איזה יופי. אתה לא מבין מה זה עושה לה. אתה לא מבין איזה עושר. זה יותר טוב לקנות לה מכונית. החכם בן ציון, החכם השלם, המושלם, היה יושב במטבח, מקלף במיה. במיה, אוקרה, במיה. מקלף לאשתו ומדבר איתה על החשבון טלפון. סתם על דברים שהיא עשתה היום.
מה עכשיו החכם יש לו זמן לדבר עם אשתו על לקלף לבמיה? אלא כן, זה חלק מהמחויבות שלי. זה מחויבות. זה יש לך מחויבות, לא משנה מי אתה. מרוב שהוא היה ענב, ביום שהוא השתתק, ואני חושב שזה היה בלוויה של רבי יעקב מוצפי, אב בית הדין של ירושלים, הוא שכב ככה ליד הקבר שלו, וקיבל שיתוק. הוא אומר, עכשיו לא יודעים שזה רבי יעקב הסתלק, לא יודעים מי יודע איזה גזרות יש בשמיים, פתאום הוא קיבל שיתוק, חצי גוף. ביום שהוא נכנס לבית חולים, דודה שלי מספרת לי עדות ממקור ראשון, דודה שלי יושבת עם אשתו בבית חולים בחוץ, ליד החדר קוראות תהילים. דודה שלי אומרת שאשתו של חכם בן ציון, שאבא שלה היה גם כן אחד מגדולי הדור, הרב שערבני, קובל גדול, צדיק, יסוד עולם, שהיה גם לומד עם הרב מוצפי ועוד אחרים. כן, אז היא שואלת את דודה שלי, היא רואה שפתאום באים כל החכמים, רב עובדיה, רב זה, רב זו, כל הגדולי הדור. מכל העולם באים רבנים לבקר את בעלה. אז היא אומרת לדודה שלי, מה כל הרבנים האלה החשובים באים לבקר את בן ציון? אז דודה שלי אומרת לה, מה זאת אומרת? מה? בעלך הוא לא פחות מאף אחד מהם. לאה? עזבי שטויות, מה את מדברת? היא לא ידעה בגדלות שלו בכלל, מרוב שהוא היה ענב. היה בן אדם בלי גרם של גאווה, לא היה אצלו מושג כזה בכלל. בקיצור, אז גבר, אשתו צריכה להיות מלכה. לעולם גבר לא לוקח את הצד של ההורים שלו נגד אשתו, גם אם הם צודקים. לעולם. לעולם זוג לא מדבר עם ההורים שלהם על בעיות שיש להם בבית. זה גם כן טעות מאוד מאוד גדולה. אסור לאישה לספר להורים שלה כלום מה הולך אצלה בבית, ואסור לאיש לספר להורים שלו שום דבר על אשתו, כלום. רק את הדברים הטובים. אשתך טובה, מה שהיא עושה טוב, אתה יכול לספר להורים שיהיו שמחים. היא עשתה משהו לא בסדר, אין לך רשות לערב את זה עם אף בן אדם מלבד הרב שלכם, זהו. כל זוג צריך שיהיה לו רב, הרב אין לו עניין בהם, כלומר אישי. זאת אומרת, בסדר, הוא יודע את הסודות, לא נורא. הוא מייעץ. שומעים? אסור לך לעולם להגיד להורים שלך דברים עליה, לעולם. וגם לה אסור להגיד, הוא לא בסדר, הוא לא קנה לי, הוא לא עזר לי, הוא לא אכפת לו ממני, הוא זורק לי מילים, הוא מעליב אותי, הוא נתן לי סתירה. כי מה קורה עם ההורים? ההורים מאוד פרוטקטינג על הילדים שלהם, מאוד ככה, אז קשה להם, להורים קשה. אז הם שומעים 3-4 פעמים שהכלה שלהם לא טובה או החתן שלהם לא טוב, הם מתחילים להפעיל לחץ פסיכולוגי על הבת שלהם. אמרנו לך, איזה מין בחור זה, מה קרה זה, עד שהם גורמים להרס הבית. למרות שהם מתכוונים לטובה, הרבה בתים נהרסים בגלל ההורים שנותנים עצות הכי טוב אל הילדים שלהם. במיוחד שההורים האלה הם בורים ועמי ארצות, הם לא יודעים תורה, לא יודעים שלום בית, לא יודעים כלום. העצות שהם נותנים זה עצות של מוסלמים באוזבקיסטן ולא יודע איפה. עצות של מוסלמים. הוא נותן לבן שלו עצה, תדאג שאשתך תדאג טוב טוב איפה המקום שלה. תיזהר לו להגיד לה כמה כסף יש לך. תיזהר שלא יהיה לה בחיים גישה לכתוב צ'ק או ללכת לחשבון בנק. תיזהר, היא צריכה לדעת שהיא המשרתת. מה? בקיצור, תשפיל אותה עד שהיא תקבל התמוטטות עצבים, והילדים שלך יגדלו ברחובות בגלל האבא המוסלמי שלך עם השפם שלו והמסורת שהוא בא מארצות ערב ושטפו לו את הראש ברוח האסלאם הנאור. אתה מתנהג לאשתך כאילו איזה חתיכת נעל, מה זה? גבר אמיתי זה גבר שאשתו מלכה, שבאים ומחברים אותה למכונת אמת, והיא מוזילה דמעות של עושר ואומרת, אין לי מילה אחת רעה להגיד על בעלי. אין לי מה להגיד. מכבד אותי, מטפל בי, עוזר לי, נותן לי מחמאות, נותן לי גישה לכסף כמה שאני צריכה, בוטח בי בלב של... אין לי מה להגיד. אני ראיתי כמה נשים כאלה.
תגידי, תגידי, אל תתביישי. אני אומר, אני אומר את האמת, היא אומר. אין לי מה להגיד רע עליו. הוא מצוין, הוא בא, הוא עובד, הוא לומד, הוא מטפל, הוא אכפת לו, חגים זה חג, הכל מאה אחוז. אין לי, אין לי, הוא כשנוסע מחוץ לעיר, הוא מטלפן כל כמה שעות. בן אדם לתפארת. עכשיו אתה יודע שמעשיך בשמיים רצויים. אם אשתך מרוצה, איך יודעים אם רב הוא אמיתי? איך, איך? אתה רוצה לבדוק אם רב הוא אמיתי. אין לך עכשיו זמן לחקור. מה, תתחיל עכשיו להביא 70 עדים? כל מי שהכיר אותו, בישיבה, איפה למד, זה. אין לך זמן. בשיחת טלפון אחד אני אומר לך מי הוא. שיחת טלפון אחד לבית שלו. איך אשתו, הילדים עונים לטלפון וקוראים לו לטלפון? אני אומר לך עליו הכל. שיחת טלפון אחת. אתה ישר יודע אם הם אוהבים אותו או שמתאהבים אותו. מי שקצת חד הוא יודע. יש כאלה לא רק אוהבים אותם בבית, מעריצים שלהם. הילדים מעריצים, האישה מעריצה את בעלה. מעריצה אותו. ויש כאלה, אתה רואה מהלא שלה לטלפון, כאילו, עוד פעם אני צריכה לקרוא לה פייקר הזה. הבנתם? כי אשתו של בן אדם יודעת באמת מי הוא. על העולם הוא יכול לעבוד. מה הוא יכול לעבוד על אשתו? יש נשים אמנם לא מראות שהן יודעות, עושות עצמם טיפשות, אבל הן יודעות טוב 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 מי הבעל שלהם. תדעו לכם, אני אומר לכם עוד פעם, ונסיים את זה ממש בזה, ההצלחה של הנישואים, אם גבר יודע לטפח את אשתו, לתת לה הרבה ביטחון, מחמאות, כבוד גדול, כל מה שאתה רוצה ממנה היא תעשה בשבילך. כל מה שאתה רוצה, אבל אל תעיר סתם הערות, על כל שטות, למה מלוכלך, למה הזבל פה, למה אכפת לך? מה אתה עושה מכל דבר עניין? למה אין ארוחה חמה היום? לא ביקשתי ממך לעשות כבש לחג? מה אכפת לך? מה אתה מדבר על שטויות, רב איתה על שטויות? אין לך רשות לריב איתה, אין. רק בדבר אחד יש רשות, שאסור לך לתת לה לצאת מהבית ולבוש לא צנוע. איזו אישה אחת פה אמרה לי, תראה, אתה אמרת, כל מה שאמרת אני מסכימה, וכל הכבוד שאמרת את זה דוגרי בפנים, אבל הבעלים פה אשמים, היא אמרה. הבעלים נותנים לנשים שלהם לצאת ככה לרחוב לא צנוע, הם אשמים. אז התחילו ויכוחים ביניהם אנשים. אמרו, למה הם אשמים? זה תלוי בך. ככה, והיא אומרת, מה, אבל אם בעלי היה קשוח איתי, אז אני הייתי פוחדת לבש ככה. בדבר הזה שצריכים להיות קשוחים, כל אחד נהיה ג'נטלמן. בדברים שצריכים לוותר ולהעלים עין, כל אחד נהיה גסטאפו. בטח, השטן אלוף, מה אתם חושבים? אומר על ימין שזה שמאל, על שמאל שזה על ימין, על אור שזה חושך, חושך שזה אור. 5 דקות לשאלות, וסיימנו עם המסע שלי לבלגיה. מחר בבוקר אני בארץ, בעזרת השם. 5 דקות לשאלות. יש שאלות? כולם בהלם. כן. מה המעלה של להתפלל בנץ? אני אגיד לך מה. כשאומרים להתפלל בנץ, מתכוונים נץ אמיתי, לא של אנברפן, 9 בבוקר. אבל אף על פי כן, גם באנברפן זה מעלה. כי כתוב, השכם אברהם בבוקר, רואים שאברהם רץ לקיים את המצווה מיד באור ראשון שיצא. במיוחד לפי הקבלה זה מעלה גדולה מאוד. דרך אגב, אני שמתי לב במשך השנים שאנשים שמתפללים בנץ זה סגולה גדולה מאוד לפרנסה. שמתי לב. הרבה מהחברים שלי שהם אנשי עסקים והם מתפללים נץ התעשרו. מאז שהם התחילו להתפלל בנץ, כולם נהיו עשירים גדולים. יש בזה איזה סגולה לפרנסה. נץ פה זה בדיחה, נץ זה זמן מנחה פה. למה לתשע, מה? נץ. שומעים? נץ מעלה גדולה, כן. טוב, עוד שאלות. אמרתי, אתה לא יודע אם שמת לב, בתפילת דרכי סידרתי את הסדר יום של בן אדם. להתחיל להתחזק, אי אפשר בלי ללמוד תורה. אי אפשר. אז ממילא, אתה בא לתפילה במניין. לא מתפלל בחדר שינה, במניין.
אתה בא לתפילה בזמן, מסתיים את התפילה, אתה יושב עם הרב, לומד שעה שיעור. אם אין בבית הכנסת שלך שיעור, תלך לבית כנסת שיש שיעור. מקום שיושבים ולומדים לשעה אחרי. ראה זה תעשה ארוחת בוקר. מה? חצי שעה לא מספיק, שעה זה מינימום. מה זה חצי שעה? שיחת טלפון עלובה לוקחת לך חצי שעה. תשקיע שעה מינימום. שעה מינימום. יש בעלי בתים עד 12 לא עוזבים את בית כנסת. לומדים ואז רק הולכים לעבודה. 12 בצהריים. מי שילמד כמה שעות כל יום, תראו איזה ברכה תהיה לו בחיים. לא תפסידו סנט בביזנס. סנט, סנט, אני ערב. סנט, תבוא אליי סוף השנה, אם תפסיד סנט מהשנה הקודמת, תירק לי בפנים. לא תפסיד סנט בזה שתשב ללמוד כמה שעות תורה ביום. הפוך, אתה עוד תגדיל את הביזנס. תנסו ותראו. תעשו שנה ניסיון, תראו את ההבדל. כן. מה השאלה? מה, אתה חושב שרשעים מתפטרים יום אחד מהעבירות שלהם? ככה סתם? אני לא רואה. אתה לא רואה. בוקר טוב. מה, מה אתה? אולי אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יצרף אותך לוועדה בשמיים, לבורד, שתחליטו ביחד מתי להנחית את המכה על אותה ערבייה ועל כל האנטישמים שמנית. איפה בבל היום, תגיד? אימפריה של בבל, איפה הם? איפה פרעה ומצרים? איפה הרומאים? איפה היוונים? איפה כל האימפריות? איפה הפלישתים? איפה כל אלה שציירו את ישראל? איפה הם? לא נשאר מהם זכר. ועכשיו, אחרי שמתו, עד היום שורפים אותם בגיהני גיהנום ואיסורים שאי אפשר לתאר. מה אתה דואג? כל אחד מקבל מה שמגיע לו. להפך, אם הם היו מקבלים את העונש בעולם הזה, אז היית צריך להיות ממורמר. כי פה זה פיקניק. מה כבר העונש הכי גרוע שיכול להיות בעולם הזה לבן אדם? מה? מפסיד מיליונים? קיבל מחלה? מה הכי גרוע שיכול להיות? המוות זה בכלל לא העונש. המוות זה רק מעבירים אותך עכשיו מהרחוב למקום ששם צריכים לטפל בך. לא לטעות. מוות זה לא עונש. רבי שמעון בר יוחאי גם נפטר יום אחד. מה זה עונש? מוות אכזרי. מיטה משונה. כמה סובלים במיטה משונה? דוב אכל אותו. כמה זמן הוא סבל? 10 שניות? הייתה תאונה קטלנית. בום! נכנס באיזה רכבת. כמה זמן הוא סבל? 2.5 שניות. מיטה אכזרית. מה? זה שטויות. זה צחוק לעומת העונש האמיתי של העבירות. תקרא מסכת גיהנום בראשית חוכמה, תראה מה הולך שם. 7 מדורים. אז אתה תבין מה זה באמת, מה זה עונשים. טוב, עוד שאלות, נו. כן, ודאי. אתה יודע מה עושים למנגלה עד היום שם? על כל יהודי שהוא עינה, מנגלה, מח שימו? מה, אתה יודע מה מעבירים אותו? כל מה שעשית לאחרים, הכל מידה כנגד מידה, מכינים לך שם, בלי סוף. אני אגיד לך את האמת, עם כזה כובע וזקן, אתה אסור לך לשאול כאלה שאלות. מה זה אני יכול לראות את זה? זה הבטחה בתורה. 13 עיקרים של היהדות, אתה קורא כל בוקר אחרי התפילה? היום אתה היית חזן בתפילה, בסוף אמרת 10 זכירות ו13 עיקרים. נו, אחד מהם שהקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. מה אתה אומר לי עכשיו דקלומים ואתה לא מאמין בהם? מאמין. רוצה לראות? אתה יודע מה, אני אשאל אותך שאלה. כמה אתה מוכן לשלם עכשיו
לראות את העונש של הערבייה הזאת שהיא הרגה יהודיה. כמה אתה מוכן לשלם? כמה, כמה אתה נגיד? היה לך עכשיו מיליון דולר, היית מוכן לשלם? אל תדאג, אתה בסוף תראה את זה בחינם, אל תפחד. עד שימאס לך, כי יש רשימה ארוכה, כן? עוד שאלות. נו, זהו. טוב, אני רוצה רק לסיים בהודעה. אני רוצה להודות ולברך את כל אלה שתרמו וארגנו והשתתפו, שהביאו אותי לכאן. קודם כל תרחו וכל הרעיון וסידרו את זה מצורה מושלמת, שבאתי לכאן ומשם ולפה, והשעות והזמנים והסעודות וכל מה ש... ומימנו את הדיסקים וכו', וכרטיס טיסה, כל מה שצריך. יש כאן הרבה אנשים שעזרו, ברוך השם. אז קודם כל תודה רבה. הם לא צריכים ממני תודה, תודה היא כבר חתומה לעד ולעולמי עולמים, כן? אבל אף על פי כן דרך ארץ, צריך הכרת הטוב, תודה רבה שזיכיתם אותנו. שמעתי שכבר שני בחורים אמרו שיעזבו את הגויה, ואיזה מישהו לחץ ליד שהוא יתחיל לשמור שבת, ועוד כמה דברים טובים קרו, ובשיעור נשים היה עכשיו סייעת הדשמי הגדולה, כבר היה שווה, כבר הרווחנו המון. ומה שעוד נרוויח ונכניס את ההרצאות האלה באינטרנט ויראו אותם עשרות למאות אלפים, אז הזכות שלהם היא אינסופית. כל מי שירצה בעתיד לתרום לדיסקים, דולר לדיסק, 30 שעות הרצאות שמצילות חיים, יום ולילה. אנשים חוזרים בעלי תשובה, נכנס אצלי באתר divineinformation.com, או שמכניס את השם שלי בגוגל, זה יוצא הראשון. רבי יוסף מזרחי, אני יוצא מיד. בדף הראשון, כל הזה זה אני. נכנס אצלי באתר עם כרטיס אשראי, הוא יכול לתרום חד פעמית, הוא יכול לתרום חודשית. יש שם recurring paypal על כרטיס אשראי, את המעשרות שלך, אנחנו עושים בכסף הזה דיסקים. עכשיו שמתי מכונה בישראל, כבר עשינו עשרות אלפים, תוך שלושה שבועות. מפציצים את הארץ, אני מחר מגיע לארץ, כבר הזמנתי עוד 5,000 לעצמי, כדי לחלק בעצמי למקומות, בעזרת השם. כבר הפצנו בלי סוף דיסקים, אבל זה עוד לא התחלה. הדיסקים עושים את העבודה. מה שאני עשיתי בפנים בפנים עם אנשים, כל ה-20 שנה שלי, זה לא אחוז ממה שהדיסקים והוובסייט עשו. דיסקים והוובסייט עושים 99% מההחזרה בתשובה. ואני באופן אישי, אחוז. אתם מבינים מה זה דיסקים ומה זה מידיה ומה זה יוטיוב? ועכשיו נתנו לי הצעה שיוטיוב יפרסמו את כל ההרצאות שלי ב-14 סנט לבן אדם. זאת אומרת, זה יותר זול מדיסק. דיסק, כדי לתת לבן אדם DVD, עולה לי דולר. 14 סנט, יוטיוב, יש להם רשימות של מיליוני אנשים. צריך לבחור אם אני מחפש את השמות של היהודים, כן? אפשר להתחיל לשלם 14 סנט, כמה שיהיה לי יותר כסף, נגיע ליותר יהודים. כי יהודים שלא חלמו לחזור בתשובה, חזרו בתשובה מההרצאות שלי, איך אומרים, במקרה גדול, נקלעו במקרה, ראו איזה משהו מעניין ביוטיוב, שמעו, אחר כך ראו עוד ליד זה עוד, התחילו לשמוע עוד אחד, עוד אחד. כל שעה אני מקבל לפחות אימייל חדש אחד על בעל תשובה בעולם, מההרצאות. כל שעה לפחות אחד, אם לא יותר. זה גודל לאלפים של אלפים של אלפים. זה לא בא מהכיס שלי הכסף הזה, אני לא יכול לממן את כל זה. זה אנשים טובים שתורמים מהמעשרות, וזה גם השקעה הכי טובה בהיסטוריה. אין השקעה ממשה רבנו עד היום, לא, אני מקבל על עצמי קבל עם ועדה, אני מתחייב על מה שאני אומר. אין השקעה יותר טובה ולא הייתה מעולם מבחינת צדקה בדבר הזה. כי אין מעלה יותר גדולה מלהחזיר אנשים בתשובה, אין יותר. וגם את אלה שכבר שומרים, כל הזמן צריך לחזק, אם לא הם נופלים לאפס. זה לא מספיק רק לעשות אותו שומר שרת ולעזוב אותו. הוא צריך כל הזמן המשך, המשך, והדיסקים מחיים את האנשים. ובן אדם ששומע בשבוע הדיסקים באוטו, תראה אותו כבר בן אדם אחר לגמרי. בן אדם אחר לגמרי, אתה ישר רואה איך משתנה האור בפנים שלו. לכן בדברים האלה כדאי להשקיע ולא לשכוח את זה. כל הזמן רק בזה להשקיע. ולהזמין ולחלק ולהפיץ ולשלוח. מי שכבר יש לו דפי פייסבוק, אתה כבר שם, תשלח לכל החברים שלך הרצאות כל הזמן, תהיה מזכה רבים. מי שיש לו רשימה של יוטיוב, צ'אנל של יוטיוב, כל הזמן תכניס שם הרצאות. תשתמש בכלים הטמאים כדי להציל נשמות. כל הדרכים כשרות להציל נשמות. זה מעבר לפיקוח נפש, שמעתם? כדי להציל חיים של בן אדם, מותר להכיל אותו חזיר, מותר להכיל אותו כלב,
מותר להאכיל אותו בשר אדם, גופה של מת, לוקחים, חותכים מן החתיכות, מאכילים אותו שלא ימות. להציל נשמה של יהודי על קהל אחת כמה וכמה, זה הרבה יותר חשוב מלהציל את הגוף. זה סופר פיקוח נפש, לא פיקוח נפש, סופר פיקוח נפש של נצח נצחים. תראו מה כתוב בזוהר בפרשת תרומה על מזכה הרבים, איזה זכות זאת, כמה... כתוב שבחובת הלבבות כתוב שמי שמחזיר אנשים בתשובה, או בדיבורים שלו, או בכסף שלו, או בתמיכה שלו, או שהולך ומחלק, כל אחד בתחום שלו, מי שמחזיר אנשים בתשובה, אפילו אנשים צדיקים שהגיעו למעלת הנביאים, אתם יודעים מה זה נביא שמדבר עם השם, מחובר לקדוש ברוך הוא צינור, נביא, אפילו נביא, אחד שהגיע לרמת הנביאים בשלמות שלו, בעבודת השם, לא ישווה לבן אדם שמחזיר יהודים בתשובה. אז אתם יש לכם כל אחד את ההזדמנות להיות שותף. אי אפשר ששניים, שלושה יעשו את הכל. כל אחד מכם ישקיע תמיד בלהציל עוד יהודים, את הדוד, את החבר, את השכן, את השותף. לא לוותר, לא לוותר. כך, תראה את הדיס, כדאי לך. כך, תקניתי לך מתנה לחג. תשמע את זה באוטו, עשה לי טובה. יש כאלה אומרים לי, אבל הבן שלי לא רוצה לשמוע. אני אומר לו, תשלם לו כסף שישמע. מה, מה תשלם? תגיד לו, על כל דיסק שתשמע, תקבל 100 דולר, 30 שעות. אומר, שווה לי. תן לבן שלך 100 דולר, תגיד לו, שב, תשמע, תראה איך זה מתחיל לשנות אותו. וכבר כמה משפחות שלמות שהיה להם ילדים לגמרי על הפנים, אחד אחרי השני חזרו בתשובה, אתה רואה אותם היום ציציות בחוץ, כיפה כמו בן אדם, באים לבית הכנסת. אמרתי לאבא, אתה רואה? כמה מאות דולרים נתת לילדים כדי שישמעו ויראו את הדיסקים, תראה איך הם השתנו לגמרי. אין מציאות שהדיסק לא ישנה את הבן אדם. אם הוא יושב ושומע או מקשיב, זה 99.9% דן דיל, גרנטי. כדאי להשקיע בזה. תודה רבה, נתראה בעתיד, כל טוב.